בשיעור. כאשר אינכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו על 5. אינכם עוברים כרגע לשידור. לסיום, נתקו את הקו. זה ערב טוב. היום שני בלילה היה יורצייט של אמא שלי, אז אמרתי, אף שאנחנו בעיקר לומדים מסכת דיברתי באבא שלי, אז היום בערב רציתי לדבר על תורה של אבא שלי בעניין קיבוש יחיד וקיבוש רבים. אני בחרתי בנושא זה מפני שכשפירשו את אבא שלי מחמת כל הקנאה וכל הרדיפות, אז הוא זמן, זה היה בקיץ של 73, הקיץ קודם מלחמת יום הכיפורים, אז זה היה הקיץ שפירשו אותו אז, אבל הוא היה בארץ ישראל, הוא הזמן לדבר בכינוס של תורה שבעל פה במוסד הרב קוק, והוא דיבר על נושא של קיבוש יחיד, קיבוש רבים, וזה עשה רושם מאוד גדול על הקהל שם, היו גם אנשים חשובים שם שבאו להקשיב לו, והיה שם יהודי אחד, יש אנשים חזקים של מזרחי שהיה שם, שהמקור שלו היה משיקגו, כבר היה גר בארץ ישראל, אז מישהו בא ואמר לו, תראה איזה פירות יפים יוצאים משיקגו, אז היה תמיד שאבא שלי ואמר כן, מחמת אנשים כמוהו, אז הם באמת יוצאים, הם זורקים אותם משם. אז לכן רציתי לדבר על הנושא הזה של קיבוש יחיד וקיבוש רבים. הגמרא במסכת גיטין מדברת על סוריה. סוריה, דוד המלך כבש את סוריה. והגמרא אומרת שיש מחלוקת תנאים אם סוריה היה לה, אם זה היה נחשב לארץ ישראל דאורייתא או ארץ ישראל רק מדרבנן. והגמרא אומרת שזה תלוי במחלוקת אם קיבוש יחיד שמי קיבוש או קיבוש יחיד לא שמי קיבוש. זה מה שהגמרא בגיטין אומרת. השאלה היא, מהי ההגדרה של קיבוש יחיד, מהי ההגדרה של קיבוש רבים? הגמרא בגיטין, אני קורא את הגמרא בגיטין, הגמרא אומרת, חייבס במייסו ושביעס כארץ ישראל. אז הגמרא אומרת, זאת אומרת, הגמרא הבינה שזה דאורייתא. כסוף הקיבוש יחיד שמי קיבוש. אז מהי ההגדרה של קיבוש יחיד, קיבוש רבים? אז רש"י שם בגיטין אומר, קיבוש יחיד, דברי המסחל קיבוש יחיד, זה רש"י למעלה דף חסד בייז בגיטין, קיבוש יחיד לדוד שלא היו כל ישראל ביחד כדרך שהיו בקיבוש יהושע, שהיו כולם וכבשו לצורך כל ישראל קודם חלוקה, אבל דוד לא כבש אלא לצורכי. אז כנראה שרש"י אומר שני דברים, ככה זה הפשטות של רש"י, ככה כולם הבינו את רש"י, למה סוריה היה קיבוש יחיד זה לא קיבוש רבים? אז רש"י אומר קודם כל שכל ישראל לא היו ביחד שם. מה קרה ביחד? שלא השתתפו בכיבוש. כמה אנשים צריכים להשתתף בכיבוש? אז זה יש רש"י במסכת עבודת זרה. רש"י במסכת עבודת זרה אומר צריכים שיהיו 60 ריבוי. אני קורא את רש"י בעבודת זרה, הוא אומר ולא 60 ריבוי וכל קיבוש יחיד. אז זה דבר אחד שרש"י אומר. אבל רש"י כן אומר עוד דבר נוסף. רש"י אומר שבקיבוש סוריה לא היו 60 ריבוי שמה שהשתתפו בכיבוש במלחמה. אבל רש"י אומר דבר נוסף. רש"י אומר שדוד לא כבש אלא לצורכי. הוא אומר בכיבוש יהושע היו כל ישראל ביחד, ודאי היו 60 ריבוי, היו כל ישראל ביחד בכיבוש, וכבשו לצורך כל ישראל קודם החלוקה. מה שכן דוד לא כבש אלא לצורכי. אז כולם מדברים על הרש"י הזה. נראה לי שכולם מבינים שזה שני דברים נפרדים. יש דין אחד שצריכים 60 ריבוי, וזה הסיבה למה קיבוש סוריה היה קיבוש יחיד, בגלל שלא היו 60 ריבוי משתתפים במלחמה בכיבוש, ועוד דבר זה קיבוש יחיד בגלל שדוד לא כבש אלא לצורכי. הוא התכוון רק לצורך עצמי. עכשיו,
נראה לי שזה לא הפשט רש"י, שזה לא דבר נוסף. למה? מפני שהתורה שבעבודה זרה לא מזכיר את זה בכלל. רש"י בעבודה זרה מזכיר דבר נוסף, אבל לא מזכיר את זה. רש"י אומר שצריכים שיהיה פירורים ותומים, וגם שיהיה 60 ריבוי. רש"י אומר בעבודה זרה, דף כ"ב בייס, ארם צויבה, סוי ארם צויבה סמוך ארץ ישראל, וכיבשה דוד וחיבר לקדושת ארץ ישראל, שלא על פי הדיבור ולא 60 ריבוי. לא על פי הדיבור, הפירוש הוא שזה היה בלי אורים ותומים, לא על פי אורים ותומים ולא 60 ריבוי, וכל זה שיבש יחד. רש"י לא אומר פה שהסיבה למה זה קיבש יחד בגלל דוד לא כבש על הצורכי. וגם אבא שלי אומר לא ייתכן שדוד המלך כבש את סוריה בשביל צורכו הפרטי. לא שייך לומר דבר כזה על דוד המלך. אבא שלי סירב לקבל את הפשט הזה. וגם אלו שמפרשים את זה, הם לא ממש חותכים את הפרש ברש"י להגדיר את זה. הם אומרים כבש על צורכו, הם לא בטוחים בעצמם. זה בגלל שלא יש שם כל ישראל, זה לא... הם לא יורדים להגדיר את זה, לחדד את זה. אז עושים להסתבר שרש"י מתכוון רק בגלל שלא יש 60 ריבוי. אז למה רש"י אומר דוד לא כבש על הצורכי? אז הפשט ברש"י הוא שאנחנו רואים שיש שיטות שונות. מה זה כיבוש רבים? רש"י אומר צריכים אורים ותומים, צריכים 60 ריבוי. הרמב"ם אומר צריכים שיהיה על ידי מלך או נביא, מידס רוב ישראל או מידס בזמן הגדול. יש שיטות שונות, מה צריכים בשביל כיבוש רבים. אבל נראה שהפשט ברש"י הוא שמה שתהיה הדרישות בשביל כיבוש רבים, אבל צריכים לדעת מהו העיקרון שעומד מאחורי כל הדרישות האלו. מה העיקרון שעומד מאחורי כל הדרישות האלו? נגיד לפי רש"י צריכים 60 ריבוי בשם כל ישראל. זה הגדרה של כיבוש רבים. אני הסתכלתי בהרבה חומר על נושא זה לראות מה אומרים בישיבות, מה אומרים פוסקים, פרשנים על זה. אף אחד לא הסביר את זה, אבל אבא שלי אמר שהפירוש של כיבוש רבים בעצם הוא שזה כיבוש שמתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת מיום היותו לעם. זה ההגדרה של כיבוש רבים. כל מה שאנחנו באים אפילו לדבר מה מהדרישות הקונקרטיות לכיבוש רבים, אבל צריך לדעת מה זה כיבוש רבים. כיבוש רבים הפירוש הוא כיבוש שמתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת מיום היותו לעם. לא היחידים, יכול להיות שיש נגיד, לא יודע כמה יהודים, יש מיליון יהודים, 5 מיליון, 10 מיליון יהודים, אבל זה לא כיבוש 10 מיליון יהודים. כיבוש 10 מיליון יהודים זה גם לא כיבוש רבים, זה כיבוש יחיד. כיבוש רבים הפירוש הוא כיבוש של עם ישראל כולו כחטיבה אחת, מיום היותו לעם. רק שרש"י אומר, מה הם הדרישות הקונקרטיות כדי שהכיבוש יתייחס לעם ישראל כולו, מה הם הדרישות הקונקרטיות? אז רש"י אומר שני דברים, קודם כל צריכים שכל ישראל משתתפים בכיבוש. אז רש"י בעבודה מסביר, הפירוש הוא שיש שם 60 ריבוי משתתפים בכיבוש, וגם שיהיה על פי אורים ותומים. למה צריך להיות על פי אורים ותומים? זה מפני שזה, יש הלכה זו, בנוגע למלחמת רשות, גם למלחמת רשות. ההלכה היא ככה, הרמב"ם דווקא לא מביא את זה בכל מלחמה, אבל בספר המצוות, בסוף השורשים, הרמב"ם כן מביא את זה, וככה נראה מהגמרא במסכת סנהדרין, ששם יש פירושים שונים, אבל רש"י בכל מקום שומר על הפסוק, ולפני אלעזר הכהן יעמוד הוא זה מלך. וכל ישראל איתו זה משוך מלחמה, אז מדובר במלחמה. וכתוב שהמלך צריך להתייעץ עם אורים ותומים. אז אבא שלי אומר כדבר ברור, מלחמת הרשות בוודאי צריך אורים ותומים. אם לא שואלים אורים ותומים, אז זה לא מלחמת הרשות. אין בזה חדש דין של מלחמה. אז אבא שלי מבין שהפירוש הוא, כדי שהמלחמה או הכיבוש, פה הנושא הוא לא כל כך המלחמה, פה הנושא הוא הכיבוש.
זה דין, יש דין מסוים בכיבוש, כדי שכיבוש יקדש את ארץ ישראל, הכיבוש צריך להיות כיבוש רב, כיבוש שמתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. אז כדי שהכיבוש יתייחס לעם ישראל כולו, אז זה צריך להיות על פי אור ותום, בגלל שזה לא חשוב ותום, לא חשוב ותום שבמלחמה, כדי שהמלחמה, במלחמת רשות, מה העיקרון שלנו לזה? גם מלחמת רשות, מה הפירוש של מלחמת רשות? זה חלוץ דין של מלחמה, חלוץ דין של הפירוש של מלחמה שמתייחסת לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. אז גם בדין של כיבוש, שאנחנו אומרים שהכיבוש צריך להיות כיבוש רבים, צריך להתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. רש"י אומר, צריכים שיהיה על פי אור ותום, ורש"י אומר, בדרך כיבוש יש דרישה נוספת. נראה לי שהדרישה הזו לא קיימת גם במלחמת רשות, אף פעם לא שמענו דבר כזה, שמלחמת רשות צריכים 60 ריבו. הרבה ראשונים במלחמת רשות צריכים בזן הגודל, ככה משמע המשנה. המשנה אומרת במסכת סנהדרין, דף בייז עמוד א', אין מוצאים למלחמת רשות, אלא על פי בזן 71, צריכים בזן הגודל. יש בזה מחלוקת ראשונים. הרמב"ם סובר ככה, שבמלחמת רשות לעצם המלחמה צריכים בזן הגודל, אבל יש ראשונים שלא סוברים כן. המירי במסכת סנהדרין, דף ט"ז סובר שכל הדין שאין מוצאים למלחמת רשות אלא פי בזן של 71, זה רק לגבי הכוח של גיוס, שהמלך רוצה לגייס את העם ללחום במלחמה. אבל אם הוא לא מעוניין לגייס, יש לו מספיק מתנדבים, למלחמה, אז לפי המירי לא צריכים שיהיה על פי דס בזן הגודל. וכך נראה גם השיטה של רש"י. אבל דבר אחד ברור, צריכים על פי אור ותום, בוודאי. אנחנו לא נאמר שמלך יכול לעשות מלחמת רשות בלי בזן הגודל וגם בלי אור ותום, אז בוודאי צריכים אור ותום. אבא שלי אומר, חד וחלק, אומר, זה הדין, לפני אלעזר הכהן, יעמוד הוא זה מלך. וכל יסוד איתוי, זה משוך מלחמה, מדובר במלחמה. והמלך צריך להתייעץ עם אור ותום, הוא צריך לשאול ותום, זה צריך להיות על פי אור ותום. אז זה דין לא רק במלחמה, זה דין גם בכיבוש רבים. כדי שהכיבוש רבים יהיה כיבוש, כשיהיה כיבוש רבים, הפירוש הוא שהכיבוש יתייחס לכל עם ישראל כחטיבה אחת, אז צריכים שיהיה על פי אור ותום. אבל רש"י פה אומר, לגבי הכיבוש יש שם דרישה נוספת. יש דרישה נוספת שלא מוצאים לגבי מלחמת רשות, כדי שהכיבוש יהיה כיבוש שמקדש את הארץ, כארץ ישראל, שמחבר את הארץ לארץ ישראל. שזה לא שנשאר שבעבודה זרה, זה מחבר לארץ ישראל, רש"י אומר, וחיברו לקדושת ארץ ישראל. זה הפירוש הוא, בגלל שבדין כיבוש, כל מקום שתדרך בו כף רגלכם, זה לא יכול להיות מקום רחוק שלא מחובר לארץ ישראל, זה יכול להיות רק מקום שמחובר לארץ ישראל. באנגלית אומרים contiguous, וזה נוגע בארץ ישראל, מחובר לארץ ישראל. אז יש דין מסוים של כיבוש, שזה מקדש את ארץ ישראל, מחבר את זה לארץ ישראל, אז יש דרישה לזה, זה רק אם הכיבוש יש 60 ריבו שישראל שמשתתפים, יש 60 ריבו ישראל שמשתתפים בכיבוש. אז זה מה שהשמע. אז מה שמדגישים הוא שזה דרישות קונקרטיות, אבל עיקרון שעומד מאחורי זה הוא, שצריך להיות כיבוש שמתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. זה הדין של כיבוש רבים. אז רש"י לא מתכוון לומר שיש דרישה נוספת, שבסוריה היה בעיה נוספת, שדוד לא כובש לצורכו. דוד לא התכוון בשביל טובת עם ישראל, הוא התכוון רק בשביל צורך פרטי שלו. בוודאי שלא. אבא שלי גם אומר, בלי קשר לזה, ברמב"ם הוא אומר, המלך עושה מלחמה, הוא צריך להיות שהוא עושה את זה לשם שמיים. מה קורה לשם שמיים? שהוא לא עושה את זה לשם אמביציה אישית. אז ברור שדוד לא עושה שום דבר לשם אמביציה אישית. אז רש"י לא מתכוון לומר את זה. אבל רש"י מתכוון לומר, מכיוון שהכיבוש של דוד, זה היה, לא היו 60 ריבו.
וגם זה לא היה פירון ותומם, אז זה לא קיבוש שהתייחס לעם כולו כחטיבה אחת, אז לכן הארץ הכבושה לא מתחלקת לעם ישראל. הארץ הנכבשת מתחלקת רק לדוד ולאנשי צבא שלו. כשהכיבוש מתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת, אז הארץ הנכבשת שייכת לעם ישראל כולו. אבל כשהכיבוש לא מתייחס לעם ישראל כולו, אלא הכיבוש מתייחס רק ליחידים שהם אנשי הצבא, שהם המלך, ואנשי הצבא הם הלוחמים וגם אלו שיושבים על כלים שיש להם תפקיד אזרחי בתוך המלחמה. אבל הם משתתפים במלחמה, אז הכיבוש זה על ידם, הכיבוש זה שלהם, זה לא של העם כולו. אז לכן הארץ שנכבשת שייך להם. זה מה שרש"י מתכוון לומר. ואבא שלי אמר שהמקור לזה זה הרמב"ם בסוף פרק ד' הלכות מלכים הלכה י', כלומר המקומות שתליתי באתר, זה למעלה בעמוד השלישי. הרמב"ם אומר כל הארץ שכובש הרי הוא שלוי ונושן לעבודו ואנשי מלחמה כפי מה שירצה ומניח לעצמו כפי מה שירצה ובכל הדברים דין ודין. אז הרמב"ם אומר למי שייך הארץ שכובש, זה שייך לו ולעבדיו ולאנשי המלחמה, למי שמשתתף במלחמה. אז אבא שאמר, הרמב"ם לא יכול להגיד דבר כזה, שאם הכיבוש הוא על פי בית הגודל ועל פי פירון ותומם, שהארץ נכבשת שייך למלך ולאנשי המלחמה. לא יכול להיות דבר כזה. מה פתאום שייך רק למלך ואנשי המלחמה? אז אבא שאמר, ברור שהרמב"ם לא מדבר כזה על פי בית הגודל וזה על פירון ותומם. ואבא שגם דייק את זה מהרמב"ם, כאשר הרמב"ם אומר אחר כך, ובכל יהיו מעשה לשם שמיים, הכל לשם שמיים. אם זה על פי בית הגודל וזה על פירון ותומם, איך שייך לומר שזה לא לשם שמיים? על פי ומתואר, שהקדוש ברוך הוא אומר לעשות את זה, או זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לעשות את זה, אז ברור שזה לשם שמיים. אז מדויק מדברי הרמב"ם פה, שהרמב"ם לא מדבר על מלחמת רשות, זה לא מלחמת רשות, זה לא על פי בית, הרמב"ם אומר בפרק ה' הלכות מלכים, שמלחמת רשות צריך להיות על פי בית הגודל. אם זה על פי בית הגודל, הרמב"ם לא מסכים השיטה של מירי. הרמב"ם סובר מסורת בית הגודל, זה לא מלחמת רשות. והרמב"ם הלכות מלכים לא מזכיר, והרמב"ם בספר המצוות מזכיר גם מלחמת הרשות צריך להיות על פירון ותומם. אז מדובר בו, זה לא על פי בית הגודל ולא על פירון ותומם. אז זה לא מלחמת רשות. מלחמת רשות זה מלחמת רבים. הלחימה מתייחסת לעם כולו. זה מתייחס לעם כולו. הרמב"ם לא מדבר על סוג מלחמה כזה. זה הרמב"ם פרקי מדבר על סוג מלחמה כזה. פה הרמב"ם מדבר על מלחמת יחידים, לא על מלחמת רבים. מלחמת רשות זה חלויס דין מלחמה. חלויס דין מלחמה זה חלויס דין מלחמה זה מלחמת רבים. פה זה לא על פי בית הגודל, זה לא על פי רצון. אז זה לא מלחמת רבים, זה לא מלחמת רשות, זה לא חלויס דין של מלחמה. זה מלחמת יחידים. זה החידוש של הרמב"ם, זה גם לא פשוט. השיטה של הרמב"ם היא שהמלך מותר לו ללחום מלחמה גם אם זה לא מלחמת רשות, גם אם זה רק מלחמת יחידים, מותר למלך ללחום את זה. אבל יש בזה תנאי, הרמב"ם אומר, ובכל יהיה מעשה לשם שמיים, זה לא דבר קל, זאת אומרת, שהוא לא עושה את זה מתוך אמביציה, שהוא לא עושה את זה מתוך אמביציה אישית. אם אני רק יכול לחזור לדבר אבא שלי, שדיברתי אבא שלי הרבה, ואחד מהדברים רציתי להסביר שמישהו שאמר שאבא שלי, כשזה עזב בניו יורק לבוא לשיקגו, זה בגלל ששם בניו יורק הוא לא היה יכול לעשות דבר גדול, וכן הוא בא לשיקגו לעשות דבר גדול. כאילו אבא שלי פעל מתוך אמביציה אישית, בוודאי, לא שייך לומר את זה, אתה רואה את זה בתוך אישית שאבא שלי, הוא אומר את זה פה, הוא אומר, ובכל יהיו מעשה לשם שמיים, הוא אומר, זה לא דבר קל, בגלל שצריכים לא לעשות את זה מתוך אמביציה,
מתוכן בציישית, אז ברור שאבא שלי עשה את הכל שם שמיים שרצה להביא קדושה לתוך הקהילה, אבל זה הפשט ברמב"ם. אז רואים ברמב"ם פה, כשיש כיבוש שלא מתייחס לעם כולו, אז הארץ הנכבשת שייך למלך ולאנשי צבא שלו. אז לכן, זה גם הפשט ברש"י. רש"י לא מתכוון לומר. אני שמעתי שיעור של ראש אריאלי, אז הוא כל הזמן חזר ואמר, דוד לא כובש לצורכו, שהפירוש הוא שצריכים לכבוש את הארץ בשביל עם ישראל, ודוד לא כובש בשביל עם ישראל. אבל גם לא יהיה ברור בתוך דבריו, בגלל שלא כל כך הדגיש את דבר ראשון שרש"י אומר, שרש"י אומר, שצריכים שיש 60 ריבוי, 60 ריבוי, וזה לא משמע ללשון רש"י, שזה שני דברים נפלאים. רש"י היה צריך לומר, שלא יכעסו ביחד, וגם דוד לא כובש אלא לצורכו, ועוד דוד לא כובש אלא לצורכו. משמע רש"י, זה לא דבר נפרד. מכיוון שכעסו ביחד, אז לכן הכיבוש לא התייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. ולכן נמצא שהכיבוש הוא לא כיבוש רבים, הכיבוש הוא רק לצורכו. על פי, כמו השיטה של הרמב"ם, כשהכיבוש לא מתייחס לרבים, אז הארץ הנכבשת שייכת, אז הארץ הנכבשת שייכת למלך ואנשי הצבא. רק דבר אחד אני רוצה להבהיר. הרמב"ם מדבר כשזה לא מלחמת רשות. אמרנו שזה לא על פי בז נגוד, לא על פי רמתום, לכן הרמב"ם אומר צריך להיות מעשיו לשם שמיים. אם זה אפילו ותומים. רש"י לא אומר את זה פה, רש"י אומר את זה, זה נכון, זה גם לא היה אפילו ותומים. אבל כשרש"י אומר פה, לא בקשר לצורכו, זה לא רק מפני שזה לא היה אפילו ותומים, אפילו זה ותומים, בגלל שלא יש 60 ריבוי. אז פה רש"י לא מדבר רק מפני שזה לא מלחמת רשות. זה ודאי לא היה מלחמת רשות, בגלל שלא היה אפילו ותומים. אבל חוץ מזה, רש"י גם לא מדגיש את העניין של ותומים פה. זה רש"י מזכיר בעבודה זרה. יש דין שצריכים 60 ריבוי משתתפים בכיבוש ככיבוש רבים. אז זה דין בפני עצמו, אז זה לא שייך לדין מלחמת הרשות. יכול להיות, מצד זה, זה לא היה מלחמת רשות, לא היה פירים ותומים, אבל רש"י לא מדגיש את זה, רש"י אומר, אפילו מה היה ותומים. מכיוון ש60 ריבוי לא היו שם, אז זה לא כיבוש רבים, זה לא כיבוש שמתייחס לעם כולו. אז יוצא, אין כזה דרישה לגבי מלחמת הרשות, אז ודאי זה מלחמת הרשות. אבל הכיבוש עדיין לא מתייחס לעם כולו, שנאמר שזה כיבוש רבים, הוא שהארץ הנכבשת שייכת כל עם ישראל. לא. אז זה דין בכיבוש, שאם אין 60 ריבוי בכיבוש, אפילו שזה מלחמת הרשות, אפילו שזה מלחמת רשות. אבל אם אין 60 ריבוי בכיבוש, אז הכיבוש מתייחס, הלחימה עצמה זה מלחמת הרשות. אבל בדין של הכיבוש, איך זה יתחלק? יש דין מסוים בכיבוש, שהכיבוש, הארץ הנכבשת, לא שייכת לעם ישראל כולו, זה שייך רק למלך ולאנשי המלחמה. זה מה שרש"י אומר. כיבוש יחד לדוד שלא יכול יסוד ביחד כדי שהיו בכיבוש יהושע, שכולם וכבשו לצורך כל יסוד קודם חלוקה, אבל דוד לא כבש אלא, אבל דוד לא כבש אלא צורכו. אז זה רש"י פה. עכשיו, יש את רש"י בעבודה זרה, שרש"י מוסיף את העניין של ותומים, ואני הסברתי את זה. מה המקור לזה שצריכים ותומים? זה הלכה שלפני עזר הכהן יעמוד, הוא זה מלך, זה ישוע, מדובר על מינוי ישוע כמלך. אז רש"י אומר, וכבש דוד וחיבור קדוש ארץ ישראל, שלא על פי הדיבור, ולא 60 ריבוי, וקורא לי כיבוש אחר, וזה מה שנקרא כיבוש אחר. עכשיו, נראה את התוספות בגיטין. התוספות בגיטין אומרים, התוספות בדף ח' עמוד א', התוספות אומרים, כיבוש יחיד, פירוש הקודש שלא היו לשם כל יסוד ביחד, כמו בכיבוש יהושע, וכבשו לצורך כולם. אבל דוד לא כבש אלא לצורכי. אז כפי שמסביר את זה, זה לא דבר נוסף. זה שלא יש שם כל יסוד, אז התוצאה היא,
המשמעות היא שהוא לא כבש בשביל כל ישראל, אלא כבש רק לצורך. לא שזה הכוונה, אלא זה המציאות של הכיבוש. המציאות של הכיבוש היא שדוד לא כבש אלא לצורך. אבל בספרי מפרש טעם אחר, בסוף פרשת והיה עקב. אז הוא אומר שיש טעם אחר. דמשמע, לפי שלא היית עדיין קוראת של כבושה, כדרם הסם, סמך לפלטורה שלך, לא הרשת, פירוש. יבוסי שסמך לירושלים, אתה עוד לא כבשת כל ארץ ישראל, כל ארץ כנען. ואתה הולך וכל עבר ירדן מערבה, לא כבשת את הכל עדיין. לא כבשת עדיין את כל ארץ כנען, כל ארץ זין עממים. ואתה הולך וכובש הנמר רעים והרמצויבה, אבל, אז זה הסיבה לזו התקדש. לא התקדש, לא מפני שלא יהיו 60 ריבו, זה לא התקדש בגלל שזה לא היה כסדר מצווה סי, הוא לא כבש את זה כמצווה סי. כמצווה סי היה לכבוש את סוריה אחרי שהוא כבש את ירושלים. לכבוש את סוריה אחרי שהוא כבש את כל ארץ כנען. ככה זה צריך להיות. זה ככה היה כמצווה סי. דוד עשה לא כמצווה, עשה שלא בשוס. אותו זאת אומרת שזה היה לא בשוס שעושה את זה. זה היה נגד הדין. אבל התוספות אומרים, אבל בספר מפרש טעם אחר, בסוף פרש ועקב, מה שלפי שלא יש עדיין קוראים של כבושה, סמוך לפלטרה שלך, רק רגע, סמוך לפלטורה שלך לא הרשת, פירוש יבוסי, שהסמוך ירושלים, ואתה הולך וכובש הרמנריים והרמצויבה, אבל אחר שכל ארץ ישראל כבשו הדורש הסם, ותכסיב כל מקום אשר תדרך כף רגליכם, שכל מה שכובשם מחוץ לארץ היה קדוש, אפילו יחיד. אפילו יחיד. עכשיו, אני אמרתי שהתוספות אומרים, זה לא לפי הדין מה שדוד עשה. פה התוספות לא אומרים זה מפורש, אבל זה המשמעות. אבל התוספות מסכת עבודה זרה, שזו אותו שיטה, הוא גם אומר הוא אומר שם מפורש, שזה לא יהיה ברשות. הוא אומר, לכך נראה, זה התוספות עבודה זרה, כל שאין לו שוס לכבוש, נקרא חוץ לארץ. בכל זמן שלו כבש ארץ ישראל, לא יהיה רשוס לכבוש חוץ לארץ. התוספות מפורש, שזה היה לא לפי הדין. זה לא היה פי בזמן הגדול, לא היה פי רום ותומים. זה גם לא היה, זה לא היה על פי דין מה שהוא עשה, לא היה רשות לעשות את זה. רק השאלה שכולם שואלים, בסדר, אם יש כזה דין, שלא היה רשות, ולכן זה נחשב, לכן סוריה לא יכול להתקדש, בגלל שהוא כבש את סוריה, קודם שהוא כבש כל ארץ כנען. קודם שהוא כבש כל ארץ כנען. אבל זה לא מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת שהסיבה היא בגלל שזה כיבוש יחיד ולא כיבוש רבים, וזה תלוי מחלוקת אם כיבוש יחיד שני כיבוש, או כיבוש יחיד לא שני כיבוש. אז איך אתם אומרים את זה? אז ראיתי בשם של נחם פרצוביץ, שהיה רם בכיר בישיבת מיר, בדור הקודם, מה זה הדור הקודם? כשאני הייתי בחור, שחלק גדול מהתורה בארץ ישראל בא ממנו. חלק גדול בא מרב נחם במיר, וחלק גדול בא מרב שמואל יוזבסקי בפונוביץ'. אז הוא אמר, כך כתוב בספר שלו, הוא אמר שלפי התוספות, מה שיושב מהספרי זה חולק על הגמרא. זה שיטה אחרת. אני חושב שזה מאוד קשה לומר שהספרי חולק על הגמרא פה, זה מה התוספות מתכוונים לומר. איך הוא אומר דבר כזה? כנראה שהוא דייק מהמילים, אבל בספרי מפרש טעם אחר, כאילו זה טעם אחר מה שכתוב בגמרא. אבל זה לא, אני רואה שזה לא הפשט. טעם אחר זה לא הפשט, טעם אחר מה שכתוב בגמרא. טעם אחר מה שרש"י אומר. רש"י אומר בגלל שצריכים, רש"י אומר מפני שצריכים 60 ריבוי. והוא אומר טעם אחר, מפני שדוד כבש את סוריה קודם שכבש את ירושלים, קודם שכבש את כל ארץ כנען לגבולתה. זה הפירוש טעם אחר. ואני חושב ברור שמה שאני אומר זה נכון. למה? תסתכל בתוספות עבודה זרה. התוספות זרה לא משתמש בנוסח כזה, לא משתמש טעם אחר, ולא רק את זה. התוספות מדברים על פשט בגמרא, מביאים פשט של רש"י. ומביאים רבי יצחק מהרפות שדוחה מה שרש"י אומר, והתוספות דוחים מה שרבי יצחק מהרפות אומר. ואחר כך תוספות מביאים את הפשט הזה, אפילו קודם שמצטטים את הספרי.
אז איך הם אומרים את הפשט הזה בלי לצאת ספרי? כדי שהם זה כפשט בגמרא. וגם הם לא אומרים טעם אחר, אז ברור שזה לא הפשט בתוספות, שהתוספות מתכוונים לומר שהספרי חולק על הגמרא שלנו. זה דבר אחד. עכשיו, התלמיד שלו, רב אושר אריאלי, שהוא רם בכיר בישיבת מיר, היום, התוצאה זה אותו דבר, רק הוא לא אומר שהספרי חולק על הגמרא, הוא רק אומר, זה הפירוש המילים של קיבוש יחיד. פירוש יחיד, הפירוש הוא, קיבוש יחיד, הפירוש הוא, שעשה את זה על דעת עצמי. עשה שלא ברשות, זה קיבוש יחיד. קיבוש רב מהפירוש הוא, זאת אומרת, הגמרא משתמשת במילה קיבוש יחיד, לא קיבוש רב. קיבוש יחיד, הפירוש הוא שהוא עשה את זה על דעת עצמי. זה הפירוש קיבוש יחיד. לא כמו כל שנים יש דרישות קונקרטיות כדי שנחשב קיבוש רב, זה צריך דרישות מסוימות. הוא אומר לא, הוא אומר קיבוש יחיד, הפירוש הוא שיהיה... Maybe you can close the door a little bit, so it's a little bit cooler now. So. אז אמנם רב אושר אריאלי לא אומר שהוא חולק על הגמרא, אבל תכל'ס זה יוצא אותו דבר, שאין דין אחר שקיבוש יחיד וקיבוש רב כפי שאנחנו מרקים את זה. יש רק את הדין הספרי, כל ההבדל שהמנחם אומר, זה חולק על הגמרא, ורב אושר אומר, זה מה שהגמרא מתכוונת לומר. אז אין דין בפני עצמו של קיבוש יחיד, קיבוש רב. אבל אני חושב שזה מאוד קשה לומר שזה הפשט, זה קשה לומר שזה הפשט. במילים קיבוש יחיד, קיבוש יחיד פירושו בניגוד לקיבוש רב, ואנחנו נראה הלאה גם שזה לא יכול להיות הפשט. למה? מפני שהתוספות אומרים פה שהסיבה למה סוריה לא התקדשה, בגלל שכבש את סוריה קודם שהוא כבש את כל ארץ כנען לגבולותיה. אבל התוספות עדיין אומרים שלא היו 60 ריבו שם, לא היו 60 ריבו. התוספות לא אומרים שהיו 60 ריבו, אבל היה בעיה אחרת. התוספות אומרים שלא היו 60 ריבו. ולמה סוריה לא התקדשה? התוספות אומרים מפני... למה סוריה לא התקדשה? התוספות אומרים מפני שהוא כבש את סוריה קודם שהוא כבש את כל ארץ כנען לגבולותיה. אבל מה אם הוא כן היה כובש את ירושלים קודם? מה אם הוא כן היה כובש כל ארץ כנען לגבולותיה קודם? אז סוריה כן הייתה מקדשת. והתוספות אומרים מפורש, אף שזה לא ידע שזה מקדש. התוספות אומרים מפורש, אפילו אם זה הכיבוש על ידי יחיד, קיבוש יחיד זה היה מתקדש. ככה אומרים התוספות. ואני קורא את זה בתוספות, הוא אומר, ודווקא נקודה זו, התוספות בעבודה זו זה כמו התוספות אצלנו. נקודה זו מפורשת בתוספות אצלנו. בתוספות בעבודה זו זה רק המשמעות של התוספות. אבל זה ברור שזה הפשט, התוספות אומרים זה מפורש פה. התוספות אומרים, אבל בספרים מפרש טעם אחר, בסוף פרשת והיה עקב, דמשמע לפי שלא עושה עדיין כארץ ישראל כבושה, כי דאמר חסם סמך לפרטורה שלך לא הורשת פירוש. מה זה חסם פרטורה שלך? אז הוא אומר פירוש יבוסי שהיה סמך ירושלים ואתה הולך וכובש הרם נהריים והרם צויבה. אז רק מפני שזה לא היה כמצווה, זה לא היה רשות לעשות את זה. אבל אם זה כן היה כמצווה, אם הוא יכבש ירושלים קודם, אם הוא יכבש כל ישראל גבולותיה קודם, אז סוריה כן הייתה מתקשטת. אף שהתוספות אומרים, המציאות היא כמו שרש"י אמר, שלא יהיו שם 60 ריבוע. התוספות אומרים, אבל אחר שכל ארץ ישראל כבשוה, דורש השם מדכסיב, הספרי, כל מקום שזוך כפרב לכם, כשכל מה של קודש מחוץ לארץ היה קודש ואפילו יוחד. זאת סוריה זה חוץ לארץ. אפילו אין 60 ריבוע. וזה לא על פי יום ותורמים, זה לא היה על פי יום ותורמים, זה לא על פי בזמן הגדול, זה היה מתקדש. אז אני חושב שזה חידוש מאוד קשה להבין את זה, אבל זה מיוחד קשה לפי מה איך שרב נחום ורב אשר הבינו את זה, בגלל שלפי מה שהם אומרים, אין בכלל דין של קיבוש יחיד מול קיבוש רב. יש רק הלכה אחת, לא משנה אם קוראים לזה קיבוש יחיד או לא קוראים לזה קיבוש יחיד. בסדר, רב אשר אומר שזה מה שהקיבוש יחיד. אז אני חושב, הוא מדגיש בגלל שהגמרא מדבר על קיבוש יחיד, לא? זה לא קיבוש יחיד מול קיבוש רב. קיבוש יחיד הפירוש הוא על דעת עצמי. אבל זאת אומרת, שבין לפי רב נחום, בין לפי רב אשר,
אין הלכה של כיבוש יחיד מול כיבוש רבים. יש רק הלכה. צריכים שלא ידעס עצמו, הפירוש הוא שיכבוש את הארץ הנוספת רק אחרי שהוא כובש כל ארץ כנען לגבולותיה. ולכל זה מה שהתוספות אומרים, שאם אדם כובש חוץ לארץ, זה מה שהתוספות אומרים מפורש, שכל מה שכובשים מחוץ לארץ היה קדוש, אפילו יחיד. שאם אחד כובש אם כובשים חוץ לארץ, אחרי שכל ארץ כנען לגבולותיה כבר נכבשו, אז זה כן מתקדש. מדין כל מקום אשר תדרוף כף רגלכם בו לכם יהיה. אבל זה חידוש מאוד קשה להבין את זה. זאת אומרת, שאפילו אדם אחד הולך, נגיד, וכובש את מצרים, אנחנו אומרים שזה מקדש את מצרים, מצרים נהיה ארץ ישראל, וזה מקדש בקדושת ארץ ישראל. זה קשה להבין את זה, אבל זה שהם אומרים, אין הלכה אחרת של כיבוש יחיד מול כיבוש רבים. יש רק אחד שיהיה כמצווה זו. וככה הם מפרשים את דברי התוספות. אבל נראה לנו שזה מאוד קשה, אני חושב שוודאי יש דין של כיבוש יחיד כיבוש רבים. אבל התוספות הוא עדיין קשה. למה? נגיד שיש דין כיבוש יחיד רבים, אבל מה עומד מאחורי? איך שנגדיר את זה? מה עומד מאחורי המושג הזה של כיבוש יחיד כיבוש רבים? אנחנו גם צריכים להסביר איך מה שהתוספות אומרים משתלב עם כיבוש יחיד כיבוש רבים. אבל אפשר לומר ככה, ההגדרה של כיבוש יחיד כיבוש רבים זה כמו שאנחנו אמרנו. כיבוש יחיד הפירוש של כיבוש שמתייחס ליחידים שהשתתפו בלחימה, וכיבוש רבים הפירוש הוא כיבוש שמתייחס לעם ישראל כולו, כחטיבה אחת, זה הפירוש. אז מה התוספות? התוספות אומרים שאם דוד לא היה רשות לכבוש, אני עוד לא מגיע למסקנה שלו בתוספות, אני רק מסביר איך היינו בסלחדק של ההסבר בתוספות. אנחנו לא נאמר, כמו שרב נחמן אומר, שאין דין של כיבוש יחיד כיבוש רבים, לפי הספר. יש דין. ומה עצם דין של כיבוש רבים? כיבוש שמתייחס לעם ישראל כולו. כיבוש שמתייחס לעם ישראל כולו. והתוספות אומרים שבנוגע לסוריה, מכיוון שלא היה לדוד רשות לכבוש, אשר לא ברשות, אז לכן הכיבוש לא יכול להתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. לכן זה רק כיבוש יחידים. לכן זה לא כיבוש רבים. אבל התוספות אומרים, אם היה לו רשות, אם הוא היה כובש כל ארץ כנען לגבולותיה קודם, אם הוא היה כובש כל ארץ כנען לגבולותיה קודם, אז אפילו אם יחיד היה כובש סוריה, סוריה היה ארץ ישראל מדורייתא, זה הקודש בקדושת ארץ ישראל, זה הקודש בקדושת ארץ ישראל מדורייתא. זה מה שהתוספות אומרים. אבל רק לפי מה שאנחנו אומרים, הפירוש בתוספות הוא שאם היה לו רשות, אז זה היה כיבוש רבים. לפי מה שהם אומרים, אין להם עסק ככיבוש רבים פה. אנחנו כן, יש לנו עסק ככיבוש רבים. הפירוש של כיבוש רבים הוא שכיבוש שמתייחס לכל עם ישראל. אבל לא היה רשות לכבוש את סוריה. מכיוון שלא היה רשות לכבוש את סוריה, אז לכן הכיבוש של סוריה לא היה יכול להתייחס לכל עם ישראל. אבל אם היה לו רשות, נגיד שהוא כבש את כל ארץ כנען לגבולותיה קודם שכבש את סוריה, אז אפילו אם יחיד היה כובש את סוריה, זה היה מתייחס לכל עם ישראל כולו כחטיבה אחת. זה מה שאתם אומרים. אבל גם זה אנחנו רוצים להבין, איך אפשר לומר דבר כזה. זאת אותו קריאה ששאלנו קודם רק, אנחנו שאלנו קודם, לפי מה שהם אומרים, בכלל, אנחנו לא מבינים את זה בכלל, איפה יש דין כזה שאחד כובש שזה נהיה ארץ ישראל, אחד כובש מקום בחוץ לו, זה נהיה ארץ ישראל. וזה ארץ ישראל לכל התנאים, איפה יש את זה? פה אנחנו מכניסים את זה במסגרת, אנחנו אומרים שזה כיבוש רבים, זה מתייחס לעם ישראל כולו. ואנחנו שואלים איך יכול להיות דבר כזה, אחד כובש מקום בחוץ לארץ, מכיוון שהיה לו רשות לעשות את זה, אז מדין כל מקום ושדר קרב לכם בו לכם יהיה, אז המקום נהיה ארץ ישראל. בגלל שזה נהיה, זה נחשב לכיבוש רבים. אם יש לו רשות לעשות את זה, אז זה נהיה כיבוש רבים. אנחנו שואלים, איך יכול להיות דבר כזה, שאדם אחד כובש במקום חוץ, ואנחנו אומרים שזה כיבוש מתייחס לעם ישראל כולו. אם התוספות היו מזל ארץ ישראל גופה,
אז יהיו מבינים את זה. והתוספות בעבודה זרה באמת אומרים את זה על ארץ ישראל גופו. ובזה יש נקודס מחלוקס בין התוספות הרמב"ם, וזו מחלוקת מאוד חשובה. לפי התוספות בעבודה זרה, וכנראה שזה גם בשיטה של תוספות פה, רק יש לנו בעיה פה בינתיים עם התוספות. השיטה של התוספות היא שמקום בארץ ישראל אין שום דרישות לכיבוש רבים. אפילו אחד כובש את המקום, זה נהיה קדוש. זה כבר ארץ ישראל, זה ארץ כנען. זה ניתן מתנה לאברהם אבינו, ארץ ישראל מוחזקת לנו בידינו מאבסינו. זה שלנו, זה ארץ ישראל. אבל כדי להיות חי בתשובה, זה קדש על ידי כיבוש. לפי התוספות אין דרישות מסוימות מיוחדות בשביל זה. צריכים לכבוש, אפילו אחד כובש, אז זה מתקדש. זו השיטה של התוספות. זו שיטה מאוד חשובה, הלכה למעשה. הרמב"ם חולק על זה, אני קורא את הרמב"ם בזה בעמוד השני. הרמב"ם אומר, פרק א' הלכות תרומות הלכה בייס, הרמב"ם אומר, ארץ ישראל אמורה בכל מקום היא בארצו שכבש מלך ישראל נביא, עוד פעם. ארץ ישראל אמורה בכל מקום היא בארצו שכבש מלך ישראל נביא מדעת רוב ישראל, וזה נקרא כיבוש רבים. אז מה עם הדרישות לכיבוש רבים והרמב"ם? שכיבוש זה מלך או נביא מדעת רוב ישראל, אז זה כיבוש רבים. אבל אם זה לא מלך, וזה לא מדעת רוב ישראל, אז זה כיבוש יחיד, הרמב"ם מפורש. אפילו מדובר בארץ כנען, אפילו מדובר בארץ שניתנה במתנה לאברהם אבינו. זה ארץ ישראל מוחזקת לנו בידינו מאבסינו. אבל זה לא מתקדש בקדוש ארץ ישראל, זה חי בתרומת המצוות ובכל מצוות התלויות בארץ. ככה הרמב"ם אומר, ויוכל מישראל או משפחו שבט שהולך וכבש לעצמו מקום, אפילו מן הארץ שניתנה לאברהם אבינו, אינו נקרא ארץ ישראל כדי שינהגו כל המצוות. אז זה לא כמו התוספות בעבודה זרה. התוספות בעבודה זרה אומרים מפורש, שאם מדובר בארץ ישראל, וכל השאלה היא לא לעשות את זה על ארץ ישראל, אלא לקדש את זה בקדושת ארץ ישראל, להיות חייב בתרומת המצוות, להיות חייב בתרומת המצוות. התוספות אומרים, אפילו אחד כובש, זה מספיק לנו. הפירוש הוא, אף אחד כובש, זה נחשב כיבוש רבים. למה? מפני שאם זה מקום שניתן במתנה לאברהם אבינו, אז זה מצווה לכבוש את הארץ, אז זה מלחמת מצווה. יש מצווה לכבוש את הארץ, אז זה מלחמת מצווה. ואם זה מלחמת מצווה, אפילו אחד שכובש את זה, כאשר יש מצווה, זה מעשה מצווה של כיבוש הארץ. אם זה מעשה מצווה של כיבוש הארץ, אז לכן המעשה הזה מתייחס, עם ישראל כולו, אפילו שרק אחד עושה את זה. זה השיטה של התוספות. אבל זה לא השיטה של הרמב"ם. השיטה של הרמב"ם היא שאפילו בארץ כנען, מקום שניתן מתנה לאברהם אבינו, אז זה כבר ארץ ישראל, וכל המטרה של הקידוש, כל התכלית של הקידוש, היא להתקדש שיהיה חי בתרומת המצוות. גם בזה צריכים את כל התנאים של כיבוש רבים. וזה מאוד מעניין, זאת אומרת, אם זה לא על פי בזן הגדול, אז מה הבעיה אם זה לא, אם זה לא על פי בזן הגדול, או זה לא על פי דעת רוב ישראל, זה לא מלך? הבעיה שזה לא כיבוש רבים, אבל זה מלחמת מצווה. מלחמת מצווה, הרמב"ם קודם מפורש. בפרק הלכות מלכים לא צריכים לא מלך, ולא צריכים דעת בזן הגדול. הרמב"ם לא אומר לא צריכים מלך, אבל הרמב"ם אומר שלא צריכים בזן הגדול. לא צריכים בזמן הגדול. והרמב"ם אומר פה, ודאי לא צריכים לדעת רוב ישראל. אבל זה מלחמת מצווה. דעת רוב ישראל בכלל לא שייך לדין מלחמה, זה שייך לדין של כיבוש. אבל ודאי זה מלחמה, זה מלחמת מצווה. כל הדרישות שיש שם, בזמן הגדול, פירים וטומאים, זה לא שייך למלחמת מצווה. ככה הרמב"ם אומר מפורש. כל הדרישות האלו לא שייכים מלחמת מצווה. מסתם גם לא צריכים מלך. מסתם גם לא צריכים מלך. אז לכן, בכל זאת הרמב"ם אומר, זה מלחמת מצווה. אבל יש דין מסוים בכיבוש, לקדש את ארץ ישראל, שיהיה מחויב בתרומת המצוות, הכיבוש, יש דין מיוחד בכיבוש, דין מסוים. כדי שיהיה כיבוש רבים, כדי שיהיה
כיבוש שמתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. לדין זה שיקדש את ארץ ישראל לתשומס ומייסוס, כל מצוות התויס בארץ, הרב אומר, צריכים שיעדי מלך או נביא מידס רוב ישראל או מידס בזן הגדול. זה הרמב"ם בחוס מלך אומר מידס בזן הגדול. זה או מידס רוב ישראל או מידס בזן הגדול. אז זה השיטה שלהם, אבל התוספות לא מסכים לזה. התוספות והדזור אומרים מפורש, זה גם השיטה התוספות בגדול, התוספות והדזור אומרים מפורש, שאם זה בארץ ישראל, אפילו אחד הולך וכובש, זה לא מלך, זה לא 60 ריבו, זה לא על פי בזן הגדול, זה מתקדש בתוך ארץ ישראל. והפשט הוא מאוד פשוט, הרמב"ם הוא חידש, הפשט הוא מאוד פשוט. למה? מפני שזה, יכול להיות שזה מלחמת מצווה, אבל בלי קשר למלחמת מצווה, אפילו בלי קשר למלחמת מצווה. זה מייס המצווה של כיבוש הארץ. זה מייס המצווה של כיבוש. אם זה מייס המצווה של כיבוש הארץ, זה יכול להיות שצריכים שיהיה דין מלחמה כדי שיהיה מייס המצווה של כיבוש הארץ. אבל זה מייס המצווה של כיבוש הארץ. אם זה מייס המצווה של כיבוש הארץ, אז לכן הכיבוש, אתה אומר לי, ודאי זה דין מלחמה, זה מלחמת מצווה. אבל אני לא מדגיש רק דין של מלחמה, אני אומר שזה מייס המצווה של כיבוש הארץ. אם זה מייס המצווה של כיבוש, השיט של תוססי, אז ודאי זה כיבוש רבים. זה מתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. כך אומר התוספות והדזור, אבל זה לא יעזור לנו בתוספות בגיטין, למה? בגלל שהתוספות בגיטין לא מדברים על ארץ כנען פה, שניתן מתנות אבינו, הם מדברים פה על סוריה, והתוספות אומרים שסוריה זה חוץ לארץ, הם אומרים שסוריה זה חוץ לארץ. אז בכל זאת הם אומרים, אפילו אחד שכובש, זה נחשב כיבוש רבים. מה הפירוש? לפי מה שאנחנו אומרים, שזה כיבוש שמתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. זה מתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. וזה אנחנו רוצים להבין. איך שאנחנו מדברים על זה, חוץ לארץ, אין מצווה של כיבוש הארץ. שאף אחד לא יחשוב שבזמן המשיח, שנחבוש עוד ארצות אחרות, שנקיים איזה מצווה של כיבוש הארץ. לא. אם נכבוש חלק גדול מעולם, אם נכבוש חלק גדול, יש דין של כל מקום שתדרך כף רגל לכם בו לכם יהיה. אפילו אם זה חוץ לגבול ארץ ישראל. אז יש דין של כיבוש. אבל אין בזה דין של כיבוש, אין בזה מצווה של כיבוש. כיבוש של כיבוש זה רק בארץ ישראל. הארץ שזה בתוך גבול ארץ ישראל שמפורש בתורה. והתוספות אומרים שבכל זאת מספיק, אז אין שם שום מצווה. ובכל זאת התוספות אומרים שמספיק שאחד כובש, וזה נחשב לכיבוש רבים. אז אנחנו לא מבינים את זה. אבל כדי להבין את זה טוב, אנחנו צריכים להתעמק בתוספות מסכת עבודה זרה. אז התוספות מסכת עבודה זרה, דף כ"א עמוד א', דבר מאסכילים כיבוש יחיד, פירוש הקונטרס, שלא היה שם אורים ותומים ושישים ריבוי, זאת השיטה של רש"י, כיבוש רבים פירושו, שיש אורים ותומים ויש שישים ריבוי. ויועץ נראה כמו שפירוש הרב יצחק מהרפות, תחומה שכבש יחיד, כגון יור במנשה אינו ארץ ישראל. לא כל כך ברור מה הרב יצחק מהרפות בא לומר, מה זה החומה שכבש יחיד. במה הוא בא חולק רש"י? רש"י מצליחים ותומים, מצליחים שיש שישים ריבוי. מה הוא אומר? מהתוספות הלאה נראה, זה לא ברור. ראיתי יש אחד שרוצה לומר שהפירוש הוא שהכוונה היה רק לעצמו. אבל זה קשה לומר שדוד המלך כבש את זה רק, כבש את זה רק לעצמו. קשה לומר את זה, שדוד המלך יכבוש ארץ שלמה רק בשביל עצמו. אז מה רבי יצחק מהרפות מתכוון לומר? אז אנחנו מבינים שהפשט הוא שלא צריכים אורים ותומים, שלא צריכים אורים ותומים. זה יכול להיות כיבוש רבים, זה יכול להיות כיבוש רבים, אפילו בלי אורים ותומים. מה שחשוב הוא שיש 60 ריבוי. אבל זה מעניין, למה? בגלל ש... אז הוא לא צריך אורים ותומים, אם אין אורים ותומים, כנראה שאין דין של מלחמת רשות. אבל הוא אומר שזה לא משנה. אני לא יודע בדיוק מה השיטה שלו לגבי מלחמת רשות. הם צריכים אורים ותומים. אבא שלי סבור, לפי כל השיטות, שצריכים אורים ותומים בשביל מלחמת רשות. הוא אומר, זה הפסוק. לפני אלעזר הכהן יעמוד, הוא זה מלך.
וכל ישראל איתו זה משוך מחד יום מלחמה, צריכים שאלה ברורים ותומים. אז אני לא יודע, אבל הוא אומר, אפילו אם אין שם ברורים ותומים, אבל אין שם, נגיד שזה לא מלחמת רשוס, אבל זה לא משנה, הוא אומר, עצם הכיבוש, אנחנו אומרים, אם יש שם 60 ריבוי, זה מתייחס לעם ישראל כולו, מה שאומר. ויוסי ניר, כמו פירוש רבי יצחק מהרפות, לכל מה שכבש יחד, יגאל בן מנשה, אינו ארץ ישראל. רש"י אומר, צריכים אורים ותומים, לא רק בשביל מלחמת רשוס, אורים ותומים, גם בנוגע לעצם הכיבוש, שהכיבוש יתייחס לעם ישראל, צריכים אורים ותומים, וזה מאוד מסתבר. ויצחק מהרפות לא סובר כן, הוא אומר, לא, הוא אומר, כדי הכיבוש יתייחס לעם ישראל כולו, שזה ייחשב כיבוש רבם, כנראה שאין בחלוץ דין מלחמה, ואם תאומרים אין חלוץ דין מלחמה, אבל זה לא משנה, עצם הכיבוש זה נחשב כיבוש רבם, אם יש שם 60 ריבוי. אז זה מה שרבי יצחק מהרפות אומר, ויוסי ניר כמו שפירוש רבי יצחק מהרפות, לכל מה שכבש יחיד, כגון יור במנשה אין ארץ ישראל, אבל קשה. התוספות חולקים על זה, והתוספות אומרים מה שאמרתי קודם, אומרים מה נפשך. הוא אומר, לא מקבל את זה, הוא אומר, אם מדובר בארץ ישראל, אז לא צריכים גם 60 ריבוי. אתה רואה שהתוספות מדגיש 60 ריבוי, לכן אני למדתי, הפשט ביצחק מהרפות, הפירוש הוא שצריכים 60 ריבוי, אבל זה מה שתוספות שואלים, מה נפשך. הוא אומר, אם מדובר במקום שניתנה מתנה לאברהם אבינו, שזה ארץ כנען, אז אפילו אם אין 60 ריבוי, זה לא כיבוש אחד, אפילו כיבוש על אחד, זה נחשב כיבוש שם. זה שאמרתי, למה? כאשר זה מייס המצווה של, מפני שזה מייס המצווה של כיבוש הארץ. מכיוון שזה מייס המצווה של כיבוש הארץ, אז לכן זה מתייחס לעם ישראל כולו. אבל כאשר דעים ארץ ישראל הוא, אין זה קורא כיבוש יחד. ואם מחוץ לארץ הוא, אבל אם זה מחוץ לארץ, התוספות אומרים, אפילו אם יש שם 60 ריבוי, זה לא יעזור 60 ריבוי. למה לא יעזור 60 ריבוי? אז יכול להיות שהשיטה שלו היא כמו השיטה של רמב"ם, שכדי שהכיבוש יתייחס, וזה אני לא יודע אם זה בדיוק כמו רמב"ם, אבל נגיד שהוא סובר, כדי שהכיבוש יתייחס לעם ישראל כולו, כשהוא לא בחוץ לארץ, אפילו 60 ריבוי לא מספיק. אלא צריכים שיהיה על פי בזן הגדול, ואולי אפילו על פי אורים ותומים. זאת אומרת, הוא חולק רבי יצחק, בהתחלה הוא אומר, יוסי נירה, והכל חולק עליו, הוא אומר, לא מסתבר. הוא אומר, אם זה ארץ ישראל, אז לא צריכים אפילו 60 ריבוי. ואם זה מחוץ לארץ, אפילו 60 ריבוי לא יעזור. צריכים לדעת בן הגדול, ואולי צריכים גם שזה יהיה על פי אורים ותומים. זה מה שאתם שואלים. אז רואים, מה שאמרתי קודם, זה השיטה שלו, אז רואים את זה פה מפורש, אתם אומרים, אם זה מארץ ישראל, אם זה מקום שניתן מתנה לאברהם אבינו, אם זה מקום שניתן במתנה לאברהם אבינו, אפילו אחד כובש, זה נחשב כיבוש רבם, זה מתייחס לעם ישראל כולו. ואם זה מחוץ לארץ, אפילו 60 ריבוי, הכיבוש לא יתייחס לעם ישראל כולו. לא, צריכים שעל פי בזן הגדול, ואולי גם על פי אורים ותומים. אז איך נסביר את הגמרא? הוא גם לא מקבל מה שרש"י אומר. אז הוא אומר, לכך נראה, כל שאין לו רשוס לכבוש נקרא חוץ לארץ, וכל זמן שלא כבש כארץ ישראל, לא היה לו רשוס לכבוש חוץ לארץ. אז הוא אומר, הבעיה הייתה שדוד לא היה לו רשוס לכבוש את סוריה, שעוד לא כבש את כל ארץ כנען לגבולתה. וזה הסיבה. והוא אומר, זה מה שהספרי אומר, ואך איזה בספרי, פרשת עקב, כשכבש דוד, ארם נהריים וארם צבע, אמר לקדוש ברוך הוא, סמוך לפלטין שלך לא כבשת, ואתה הולך ומכבש חוץ לארץ, שנאמר, וסייבוסי יושב בירושלים. אז מה התוספות? התוספות אומרים, התוספות מקבלים, זה מה, התוספות אומרים את זה בגיטין, התוספות מקבלים שלא היה 60 ריבוי בכיבוש סוריה. וזה לא היה פי בזן הגדול, וזה לא היה פי אורים ותומים. אז למה זה לא התקדש? זה לא התקדש, התוספות אומרים, זה לא התקדש מפני שזה לא היה רשות כמו שסוריה, בגלל שעוד לא כבש כל ארץ כנען לגבולתה. משמע שאם דוד כן היה כובש כל ארץ כנען לגבולתה קודם שהיה כובש את סוריה, אז סוריה כן הייתה מתקדש, אפילו שזה לא על פי בזן הגדול,
אפילו שזה לא היה פיורים וטהורים, ואפילו שלא יהיה שם 60 ריבוי. אז זה מה שהתוספות בגיטין אומרים, אנחנו אומרים שאנחנו לא מבינים את זה על פי סברה. אבל איך יכול להיות דבר כזה? בגלל שאנחנו אומרים שיש דין שצריכים כיבוש רב, אז מה פתאום? מקום בחוץ לארץ, אבל כבר כבש כזה כבודה, אפילו אחד כובש, אנחנו מזה נחשב כיבוש רב. איך יכול להיות דבר כזה? אבל פה אנחנו אומרים שסתירה מיניה בתוספות, התוספות עצמם אומרים, זה ככה אם זה מחוץ בארץ ישראל, התוספות חוקים הרמב"ם, אם זה מקום שדמת הרמב"ם אבינו, אז אין שום דרישות קונקרטיות לכיבוש רב, בגלל שזה מייס המצווה של כיבוש הארץ. אם זה מייס המצווה של כיבוש הארץ, אז זה מתייחס עם ישראל כולו. אז זה מתייחס עם ישראל כולו. אבל תוספות אומרים, אם זה מחוץ לארץ, אפילו 60 ריבוי לא יספיק. צריכים לדעת באיזה הגודל, על פי באיזה הגודל, וגם לחורש שצריכים גם 60 ריבוי. אז איך התוספות אומרים גם בסוריה לא? בסוריה, אם ארץ ישראל, אם דוד המלך היה כובש כארץ ישראל גבוה יותר קודם, אז סוריה מקדש אפילו שלא יהיה 60 ריבוי, אפילו שלא היה פי באיזה הגודל, אפילו שלא היה פיורים וטהורים. זה סתירה מיניה בתוספות. וגם הלושן בתוספות שהוא אומר, לכך נראה כל שאין לו רשות לכבוש נקרא חוץ לארץ, זה כל זמן שלא כבש כארץ ישראל לא רשות לכבוש חוץ לארץ, אז ראש הדבר מאוד קשה, הוא אומר, כל שאין לו רשות לכבוש נקרא חוץ לארץ. מה זה נקרא חוץ לארץ? כל שאין לו רשות לכבוש לא מתקדש בארץ ישראל. מה זה נקרא חוץ לארץ? לא מבינים את המילים של תוספות, זה מאוד קשה. כולם מסבירים, הפירושו, אין לו רשות לכבוש, זה לא נהיה ארץ ישראל, זה נשאר חוץ לארץ. וזה לא מה שהתוספות אומרים. זה לא סמנטיקה של המילים. התוספות אומרים, כל שאין לו רשות לכבוש, נקרא חוץ לארץ. זאת אומרת, המשמעותי, שאם היה לו רשות לכבוש, זה לא היה נקרא חוץ לארץ. לא, זה לא הפשט. אם היה חוץ לכבוש, אז היה מקדש את זה כארץ ישראל. צריכים להבין מה הפירוש המילים, מה הסמנטיקה פה. וכך נראה כל שאין לו רשות לכבוש, נקרא חוץ לארץ. אז הפירוש בתוספות הוא ככה, אבא שלי תירץ את התוספות, ואני חושב זה פשוט אמס למיתוי, הפשט בתוספות. שיש סתירה בין הפסוקים בפרשת מסעי לפסוקים בפרשת דברים, זה פרשת השבוע, ופרשת עקב. בכל המקומות, התורה אומרת לנו הגבולות של ארץ ישראל, אבל הגבולות שנמצאים בפרשת מסעי הם הרבה יותר מצומצמים מהגבולות שמופיעים בפרשת דברים ובפרשת עקב. בפרשת דברים כתוב, פנו סעו לכם ובואי הר המורי ועל כל שכניו בערבה וההור ואשר ונר חוף הים, ארץ הכנעני והלבנון עד הגל הפרס. עד נהר פרס. זה הרבה יותר רחב מהגבולות שמופיעים בפרשת מסעי. התורה אומרת, ראי נשאתי לפניכם את הארץ, בואו רשו את הארץ. זה מה שהרמב"ן אומר. יש מצווה שירוש את הארץ, לכבוש את הארץ. בואו רשו את הארץ, אשר נשבע שם עשיכם לאברהם ויצחק ויעקב, ועשית להם ולזרעם אחריהם. וכן, בסוף פרשת עקב, פרק י"א, פסוקים כ"ב כ"ד, וירש השם את כל הגויים האלה לפניכם, וירשתם גדולים ועצומים מכם, כל המקום אשר תדרוך כפרב לכם בוי, לכם יהיה מן המדבר והלבנון, מן הנור נהר פרוס ועד הים האחרון. זה הרבה יותר רחב, מן הנור נהר פרוס. נהר פרוס מעבר לסוריה. אז זה גבול ארץ ישראל. אז איך מיישרים את הסתירות בין הגבולות, הסתירה, בין הגבולות שמופיעים פרשת מסעי לגבולות שמופיעים פרשת דברים, פרשת עקב. אז הפשט הוא שכבר רואים ברש"י, בפרשה של בין הבשורים, שגם שמה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, זרעך נתתי הארץ הזאת, ויש שמה את הגבולות. אז רש"י אומר שהגבולות שמופיעים שמה כוללים לא רק ארץ זין עממים. תמיד המדור מדבר את ארץ זין עממים. רש"י אומר שזה ארץ י' עממים, 10 עממים. זה גם קני, כניסי וקדמוני. אז רש"י אומר, רק ארץ, אבל תמיד התורה מדברת על ארץ זין עממים. עכשיו בספרי הבשרים התורה מדברת
על 10 עמים, לא רק זין עמים, גם כן הכניס הקדמוני. אז רש"י אומר שלעת עתה הם ירשו רק את זין עמים, לא 10 עמים. רק לימוד המשיח הם לא ירשו את כן הכניס הקדמוני. רק לימוד המשיח הם ירשו גם את כן הכניס הקדמוני. אז הפירוש הוא ככה, הפירוש הוא שארץ זין עמים, התורה תמיד מדברת ארץ זין עמים. אז ארץ זין עמים זה ארץ כנען, זה ארץ שניתן במתנה לאברהם אבינו. כן הכניסי קדמוני, כן הכניסי קדמוני. הקדוש ברוך הוא גם הבטיח לאברהם אבינו, כן הכניסי קדמוני. אבל זה לא לעת עתה, זה רק לימוד המשיח. אז הפשט הוא שזה לא ניתן במתנה לאברהם אבינו. זה רק הובטח לאברהם אבינו, אבל זה לא ניתן במתנה לאברהם אבינו. זה הפשט, זה חילוק בין ארץ זין עמים לכן הכניסי הקדמוני. אז זה התירוץ, הסתירה בין הגבולות שמופיעים בפרשת מסע לגבולות שמופיעים בפרשת עקב פרשת דברים. הגבולות פרשת מסע זה המקומות שהחזיקו בהם עולי מצרים. זה ארץ זין עמים, זה ארץ כנען, כנען בגבולותיה. זה מקומות שניתנו במתנה לאברהם אבינו. אבל בפרשת עקב או פרשת דברים, כשכתוב עד הנהר גדול להפרס, או מן הנהר להפרס ועד היום האחרון יהיה גבולכם, שם זה כולל גם כניסי וקדמוני. שם כולל לא רק ארץ כנען, לא רק הארץ שניתנה במתנה לאברהם אבינו, אז זה כולל גם ארץ שהבטוחה לאברהם אבינו, של ימוס המשיח הם ירשו את הארץ, גם ארצות אלו, של כן כניסי וקדמוני. אז יש ברמב"ן, בפרשת עקב, חידוש מעניין. אז בפרשת עקב כתוב, כל המקום שתדעו כפרה לכם בו לכם יהיה, מן המדבר לבנון, מן הנהר להפרס ועד יהיה גבולכם. אז זאת אומרת, הגבולות האלו כולל לא רק המקומות שניתנו במתנה לאברהם אבינו, אז זה כולל גם המקומות שלא ניתנו במתנה, אבל הבטחו לאברהם אבינו. אז הרמב"ן אומר שכל הגבולות האלו, זאת אומרת, כולל גם המקומות שלא ניתנו במתנה לאבינו, אלא רק הבטחו לאברהם אבינו, גם על מקומות אלו יש מצווה של כיבוש הארץ. כך אומר הרמב"ן, ואנחנו קוראים מתוך הרמב"ן בפרשת עקב. הרמב"ן אומר, כל המקום אשר תבוא כפרה לכם בו לכם יהיה מן המדבר, על דעת של בתינו הם שתי הבטחות. שכל מקום אשר יצוליך בעזרת שינוי ארץ אשר, זאת אומרת, זה נוספות. זה גם לא הבטוח לאברהם אבינו. אבל כל מקום שיוכלו לכבוש, זה יתקדש, זה יהיה ארץ ישראל, וזה יתקדש בקדושת ארץ ישראל. זה הפשט בפסוק, כל המקום אשר תבוא כפרה לכם בו לכם יהיה. שכל מקום שירצו לכבוש את שינוי ארץ אשר וזולסם יהיה שלהם, והמצוות כולם נוהגות בהם ככל ארץ ישראל. זאת אומרת, אפילו בחוץ לארץ ממש, אם יכבשו את זה, זה ארץ ישראל, ויתחייבו בכל המצוות. אבל מה עם המקום של הגבולות? הוא אומר, אבל כל המקום, אם זה חוץ לארץ, אז אין מצווה לכבוש, זה ברור, שאף אחד לא יחשוב שמוסר משיח יהיה כיבוש ארץ ישראל, לכבוש את חלק גדולים מכל העולם, מכל כדור הארץ, לא יהיה מצווה של כיבוש הארץ. הרמב"ן אומר מפורש, הוא אומר, המצווה של כיבוש חל רק על הגבולות האלו, מן המדבר לבנון, מן הנהר להפרס ועד יהיה גבולכם. זה מה שהרמב"ן אומר, הוא אומר, ומן המדבר והלבנון ועד היום האחרון יהיה גבולכם שאתם חייבים לכבשו לעבד משם העמים, כמו שאומר כאן, וירשתם גויים גדולים עצום מכם, ולק עבוד הזר משמשה כמו הזכר למעלה, והבטיח כי לא יתייצב איש בפניכם, כי לא יתייצב איש בפניכם, בין בארץ הנזכרת, ההבטחה לא יתייצב בפניכם, זה הולך על שניהם. בין הארץ הנזכרת זו אומרת, מן ההר נהר פרס אני מאחד יהיה גבולכם, יש מצווה של כיבוש הארץ, בין בכל מקום מחוץ לארץ שתוב קרב לכם בו, אז בשניהם יש הבטחה שלא יתייצב איש בפניכם, לא יתייצב בפניכם. אבל המצווה של כיבוש הארץ לא חלה, ברור שלא חלה על חוץ לארץ. אבל הרמב"ן אומר, זה חל על הגבולות האלו.
מן המדבר והלבנון, מן הארץ מהפרס ועד הים האחרון יהיה גבולכם. אז אומרים רמב"ן שאף המקומות שלא ניתנו מאברהם אבינו, זה רק הובטח לאברהם אבינו, אם יש לנו אפשרות לכבוש את מקומותינו, אז המצווה של כיבוש הארץ חלה עליהם. זה מה שהרמב"ן אומר. כן, אז עכשיו הבעיה היא, הרמב"ן אומר, אז למה סוריה לא התקשה כשדוד קידש את זה? סוריה הרי הייתה בגבולות, סוריה זה לפנים מן הפרס. אז למה זה לא התקדש בקדושת ארץ ישראל? אז הרמב"ן אומר, הרמב"ן מתייחס לזה, הוא אומר, ומכאן יוצא אבותינו המחלוקת בסוריה שקוראים עושה. אז מה שאנחנו לומדים פה זה ירושלמי בחלה. אנחנו בחלה, אז שיעור היום עוזת השם, אם יש שיעור כמו שיר בערב גם, זה כן שייך לעניין משם מסכת חלה. ומכאן יוצא אבותינו המחלוקת בסוריה שקוראים עושה כיבוש יחיד, והטעם, למה זה כיבוש יחיד? כי דוד כבש עושה ברצון נפשי, שלא שער באו"ם ותומים, ולא נמלך בסנהדרין, כי החייב להוריש כל שבט הגויים בתחילה, מביא את הספרי, ואחרי כן אם יוצא ילך על ארץ אחרת, כאשר הבטיח השם בכאן. ובפני שלא נעשה הכיבוש ההוא כמצוות התורה, אמרו מקצתם לא שמי כיבוש, ודינוי במצוות כדין חוץ לארץ. אין לו דין ארץ ישראל, רק בדרבנן יש הדין של ארץ ישראל. וכך ישנו בספרי, מקצתם יאמרו בתלמוד, דשמי כיבוש, כי אף על פי שלא נעשה כסדר, למען אומר לך כיבוש של כיבוש, כיוון שהלך שם וכבשה, נזכאים בו לכם יהיה, וארץ ישראל היא. אז הרמב"ן אומר, למה זה לא התקדש? מפני שלא יהיה, בגלל לא יהיה שוט לכבוש את זה. צריך קודם לכבוש את כל ארץ כנען לגבולותיה. זה שהרמב"ן אומר. אבל הרמב"ן אומר קודם, אבל סוריה זה בתוך הגבולות של מן הנור נפרס ועד היום אנחנו נהיה גבולכם. אז למה לא יהיה שוט לכבוש את זה? יש מצווה של כיבוש הארץ לזה. אז רואים מהרמב"ן שיש דרגות שונות במצווה של כיבוש הארץ. גם על מקומות שלא ניתנו מאברהם אבינו, רק הובטחו לאברהם אבינו, גם יש מצווה של כיבוש הארץ. אבל זה לא הדרגה הכי גבוהה. זה לא הדרגה הראשונה. הדרגה הראשונה זה ארץ כנען לגבולותיה, שזה ארץ שניתנה במתנה לאברהם אבינו. אז ארץ שניתנה במתנה לאברהם אבינו, זה דרגה ראשונה במצווה של כיבוש הארץ. ועד שכובשים את ארץ כנען שניתנה במתנה לאברהם אבינו, עוד אין מצווה לכבוש את המקומות שהם עד נהר פרת, שהם אמנם הובטחו לאברהם אבינו, אבל הם לא ניתנו במתנה לאברהם אבינו. המצווה הזה לא חל עליהם עדיין. יש דרגות שונות. זה מה שהרמב"ן מקדם. אז לכן הרמב"ן אומר שדוד, כשכבש את סוריה, זה שלא ברשות, ולכן זה לא התקדש, למה זה לא ברשות? צריך לכבוש את ארץ כנען קודם. אבל סוריה הוא בתוך הגבולות של מן הנהר פרס ועד היום אנחנו נגולכם. הרמב"ן אמר קודם שחלה בגבולות האלה מצווה של כיבוש הארץ, התירוץ הוא כן, אבל יש דרגות שונות בכיבוש הארץ. זה לא דרגה ראשונה. דרגה ראשונה זה ארץ כנען גבולותיה. ויש עוד רמב"ן שפרשת חוקס, שהרמב"ן אומר על עבר הירדן, שזה ארץ סיחון. אז רמב"ן במדבר, פרק כ"א, פסוק כ"א, פרשת חוקס, כתוב וישלח ישראל מלאכים על סיחון, וביקש עבר וארצך. אז רש"י אומר, עבר וארצך, הוא לא חייב לעשות את זה. למה? הוא אומר, הוא אומר שזה אמורי. אמורי יש מצווה של זין עממים, להרוג זין עממים. אז אין מצווה לתוכם לשלם. אז רש"י אומר, אף על פי שלא נסתיו לשלוחם לשלם, פסחו להם בשלם, לא של רש"י. זה אנחנו לא מתעסקים עכשיו בשיטה של רש"י. הרמב"ן אומר, הרמב"ן מצטט שפרשת שופטים חולק, אומר שגם במלחמת מצווה, גם במלחמת זין עממים, צריכים לפתוח להם לשלם. אז הוא אומר, לא כמו רש"י, הוא חייב לפתוח להם לשלם. ועוד אברהם בארץ השם מקומו, כי בכל עמוס נצטב לפתוח להם לשלם, חוץ מעמון ומואב, אבל באמס מה שאמרו לו עבר בארצך, הוא גם אומר,
זה היה דרך פיוס, הוא לא חייב לומר ארץ ערכה, הוא יכול לכבוש אותו גם בלי זה. אבל הוא אומר למה? הוא אומר, הוא לא יהיה חייב לומר את זה, זאת אומרת, הוא יכול לדרוש הרבה יותר, הוא יכול לדרוש שיהיה מס ושיבוד. הוא אומר, אבל אמץ מה שאמר לו ערב בארצך, זה היה מוישה עושה מעש בדרך פיוס. אז גם הרמב"ן אומר, הוא לא היה צריך לעשות את זה, הוא יכול לדרוש הרבה יותר. רש"י אומר, הוא בכלל לא צריך לומר שום דבר, הוא יכול לכבוש אותם ישיר. רש"י אומר, הוא יכול לכבוש אותם ישיר. הרמב"ן אומר, לא, הוא לא יכול לכבוש אותם, הוא חייב לפתוח לשלום. אבל הוא לא חייב לומר ערב בארצך, הוא יכול לדרוש מס ושיבוד. אבל אמץ מה שאמר לו ערב בארצך, זה היה מוישה עושה מעש בדרך פיוס, כי ארץ סיחון ואויגו שסום של ישראל היסה, כי למורי היא. אז הוא אומר דבר כזה, הוא אומר, זה החידוש הרמב"ן, שעבר יד, זה לא כמו אורח חיים על פרשת דברים, אורח חיים על פרשת שבוע, פרשת דברים אומר שעבר ידין לא ניתן מאברהם אבינו, הוא אומר שאפילו לא הובטח לאברהם אבינו, ככה אומר אורח חיים. אבל הרמב"ן אומר שזה כן ניתן מאברהם אבינו, אז הוא אומר, זה מוישה עצמו דרך פיוס, כי ארץ סיחון ואויגו שסום שישול היסה, כי למורי היא. הוא אומר, זה ארץ זין עמים, ככה הרמב"ן אומר, ארץ זין עמים זה ניתן מתן לאברהם אבינו. והיה מן הדין שמיינו שלום, יש דין של דרישת שלום, יש דין שלום, אבל הוא צריך לבקש מס ושיבוד. שיינו שלום ופוסחו בהם, שיהיה כל העם הנמצא בהם למס ועבודם. אבל משה יודע, כי ישראל עתו לא יכבשו כל 10 עמים. והיה חפץ שיהיה כל כיבוש מעבר לירדן והלאה, אז הוא אומר, אבל משה רבינו ידע שהוא לא צריך לכבוש אותם עכשיו. מה הפירוש? הפירוש הוא שבנוגע לעבר ירדן, ארץ סיחון, היו 2 מצוות. קודם כל היה מצווה של כיבוש ארץ ישראל, אבל היה גם מצווה של, מלחמת מצווה של זין עמים. אז הרמב"ן אומר ככה, הוא אומר, לגבי המצווה של כיבוש ארץ ישראל, הוא לא צריך אפילו, הוא לא יכול לומר ערב בארצך, הוא לא יכול, למה? בגלל שצריך לבוש את ערב בארצך, זה לא כבש. המצווה זה כיבוש, המצווה זה כיבוש. אז הוא לא יכול ערב בארצך. הוא צריך לכבוש את זה ולתת להם להיות במס ושיבוד. אבל הרמב"ן אומר, אבל משה רבינו לא דרש את זה, למה? בגלל שאף שזה היה ניתן מתן אבינו, ויש מצווה של כיבוש הארץ, אבל מצווה של כיבוש הארץ עוד לא חל על עבר ירדן. קודם הוא צריך לכבוש את עבר ירדן מערבה, הוא אומר, גם החלוקה זה ככה, הוא אומר, אבל משה יודע כי ישראל עתה לא יכבוש כל 10 עמים, והיה חפץ שיהיה כל כיבוש שם מעבר לירדן והלאה, שיהיה משה שם יחד. הוא אומר, אם בני גד ובני ראובן לא היו מבקשים ליישב את עבר ירדן, משה רבינו בכלל היה מאשר את זה שממה, לא היו מאשרים את זה בכלל, זה לא היה מתחלק. למה? בגלל שכל המצווה של כיבוש וחילוק זה רק עבר ירדן מערבה, בגלל שעבר ירדן מערבה זה ארץ הנבחרת, זה ארץ הטובה שהיא זובס, אשר היא זובס חול ודבש. הוא מביא ראיה מישלמי, הוא מביא ראיה מישלמי בביקורים, שאם בני גד ובני ראובן לא היו מבקשים את זה, אז היה נשאר חריבה. כל אבן היה נשאר חריבה, זה לא היה מתחלק לעם ישראל. אז רואים, אבל זה ניתן מתן אבינו, אבל זה לא בדרגה ראשונה, למה? זה ניתן מתן אבינו, אבל זה לא ארץ בת חלב ודבש. זה לא ארץ הטובה, יש מקום אחר שהרמב"ן אומר, זה לא ארץ טובה ורחבה, יש דרגות. אז יש מצווה של כיבוש הארץ, אבל זה לא בדרגה ראשונה. אז אם אנחנו מצטרפים ביחד, הרמב"ן בפרשת חוקס, הרמב"ן בפרשת עקב, אז יוצא שיש 3 דרגות בכיבוש הארץ. דרגה ראשונה זה ארץ כנען, עבר ירדן מערבה. זה ניתן במתנה לאברהם אבינו, וארץ זובס חלב ודבש, ארץ טובה ורחבה. דרגה שנייה זה לא ארץ כניקניס הגמוני, דרגה שנייה זה עבר ירדן. זה ניתן במתנה לאברהם אבינו. זה ארץ זין עמים, אבל זה לא ארץ זובס חלב ודבש, זה לא ארץ טובה ורחבה. ודרגה שלישית, וזה מה שהרמב"ן בפרשת חוקס, ודרגה שלישית, זאת אומרת, חוקס אומר, הוא אומר, לא, אתה לא היה מצווה, כמו שלא היה מצווה בינתיים על כן הכניסה הקנוני. אבל זה בדרגה שנייה. כן הכניסה הקנוני זה כבר בדרגה שלישית. כך שזה אפילו לא ניתן במתנה לאברהם אבינו, זה רק
הובטח לאברהם אבינו, אז גם על זה יש מצווה של כיבוש הארץ. אבל דוד אפילו לא כבש את כל ארץ כנען גבולותיה, אפילו לא כבש כל ארץ זוב וחבל דבש לגבולותיה. אז לכן עוד לא היה מצווה בשביל דוד ללכת לכבוש את סוריה, ולכן זה לא התקדש. זה מה שהרמב"ן אומר. אבל מה שצריכים להבין פה, בסדר, הרמב"ן אומר, הוא מביא את הספרי. אבל גם הרמב"ן מביא את הספרי, הוא לא מנתק את זה מהדין של כיבוש יחד וכיבוש רבים. הוא עדיין אומר שיש דין של כיבוש יחד וכיבוש רבים, הפירוש הוא כיבוש יחד מול כיבוש רבים. שהרמב"ן אומר, והטעם, הוא אומר, למה זה כיבוש? כי דוד כבש אותו ברצון נפשו, שלא שול ברמב"ם והונח בסנהדרין, כי החייב להורש כל שבט הגויים בתחילה, ואחרי כן, אם ירצה ילך אם כן ירצה ילך ארץ אחרת. הוא משלב את זה ביחד, הוא אומר, למה זה כיבוש יחד? הוא מגיע שתי גורמים, שתי נתונים. לא היה רשות לכבוש את זה עדיין לא היה מצווה. בגלל שעוד לא כבש את ארץ כנען גבוליה, אבל גם אומר זה כיבוש יחד, גם כיבוש יחד, מפני שהוא לא שאל ברום ותומים, ולא נלחם בסנהדרין. זאת אומרת, הוא מצרף מה שרש"י אומר בעבודה זרה, מה שהרמב"ם אומר. הרמב"ם אומר שצריכים שיהיה על פי, צריכים שזה יהיה על פי בזן, כדי שיהיה כיבוש רבים צריכים, צריכים שזה יהיה על פי בזן. אתה רואה אותו דבר בין בחיי, הקורא בין בחיי שם בפרשת עקב. ולחי אומר, והוירש השם מסחוגים לפניכם, הקרובים, ואחר כל המקום של קרבה לכם בו, והם רחוקים, יש קודם רחוקים. וכך אמרו רז"ל, על דוד עליו השלום, שעשה שלא כסדר, ולא כמצוות התורה, כי בתחילה כבש הרחוקים, והם ארם צויבה, וארם נראים, שהם רחוקים מן הארץ. ואחר כך כבש הקרובים, ומפני זה אמרו כיבוש יחד לא יש בכיבוש. אז למה זה כיבוש יחד? אז הוא אומר, בגלל שהוא צריך לכבוש קודם את הקרובים, זה נחשב רחוקים. מה כיבוש הקרובים? זאת אומרת, הוא אומר, הפסוק והירש השקולים לפניכם, זה ארץ זין עממים. זה ארץ עממים. אז זה הקרובים. כל מקום של קרבה לכם בלחמיה, זה רחוקים. סוריה נכלל ברחוקים. אבל כנראה שהוא מדגיש פה את הגבולס, שסוריה בתוך הגבולס של מן המדבר לבנון, מן הנהר נפרס ועד הים הרחוב, יהיה גבולכם. אבל הוא יצא קודם לכבוש את הקרוב, והוא לא עשה את זה. אז לכן זה לא התקדש, זה כיבוש יחד. אבל למה זה כיבוש יחד? אז הוא גם משלב שיר ביחד, אבל הוא לא מדבר על סנהדרין. והוא לא מדבר על סנהדרין, הוא מדבר על 60 ריבוי, ושלא היה שם 60 ריבוי. ואמרו לו, שמי כיבוש לקדושת הארץ במעשה שמיטת קרקעות מהתורה מג'בנן. אז הוא גם משלב שני דברים ביחד. איך משלב שני ביחד? זה מה שאנחנו לא מבינים. זה הכל קשור לפשט בתוספות. שהתוספות אומרים, אנחנו נקשים נגד התוספות אומרים, שסוריה, בגלל שזה לא יכסה למצווה, זה חוץ לארץ. אבל אם הוא יכבש ארץ כנען קודם, אז היה רשות לכבוש את סוריה, ואז זה מקדש אפילו שלא יהיה שם 60 ריבוי. אפילו שלא יהיה שם 60 ריבוי. אז כנראה שלא צריכים 60 ריבוי. אז למה זה לא להתקדש? בגלל שזה לא יכסה למצווה. לא, אבל זה מאוד קשה, קודם כל. אי אפשר לנתק את זה מהמושג של כיבוש יחד מול כיבוש רבים, זה דבר אחד. ודבר שני, מאוד קשה להבין דבר כזה, שאפילו בחוץ לארץ ממש, אחד הולך וכובש, לא על פי בזן הגדול, לא על פי רום ותומים, ואין 60 ריבוי, פתאום אנחנו אומרים שזה נהיה ארץ ישראל, מאוד קשה להבין את זה. אבל עכשיו אנחנו יכולים להבין את הפשט בתוספות. שיש, נגיד לפי התוספות, יש 3 מקומות. יש מקומות שניתן מתנה לאברהם אבינו. זה ארץ זין עממים, זה ארץ כנען. זה ניתן מתנה לאברהם אבינו. וזה דרגה ראשונה של מצווה של כיבוש. אבל אחר כך יש מקומות שלא ניתנו מתנה לאברהם אבינו, אבל הם הובטחו לאברהם אבינו. והם בתוך הגבולות. מן המדבר והלבנון, מן הנהר פרס ועד הים הרחב, אפילו מקומות שלא ארץ זין עממים, ארץ 10 עממים, גם זה כלול בגבולות אלו, וגם בגבולות אלו הרמב"ן אומר שיש מצווה של כיבוש הארץ. ואחר כך יש מקומות
שזה חוץ לארץ ממש, לדבר על מצרים. מצרים זה חוץ לארץ ממש. אז יש 3 מקומות. אז השיטה של התוספות היא ככה. התוספות בעבודה זרה, כשאומרים, אם זה מארץ ישראל, התוספות מתכוונים לומר, אם נגיד שזה מקום שניתן במתנה לאברהם אבינו, אז יש מצווה של כיבוש הארץ. אפילו אם אחד, זאת אומרת, אני רוצה להסביר, שהתוספות לא מנתקים עצמם מהמושג של כיבוש יחד וכיבוש רבים. אנחנו בינתיים לא הסברנו את זה, אנחנו צריכים להסביר את זה, שיש כזה מושג, שיש נתונים מסוימים, גורמים מסוימים, שמאפשר כיבוש רבים, שהכיבוש יהיה מתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. ולכן אנחנו לא רואים את זה, בגלל שאומרים, אפילו בסוריה לא צריכים את זה. אז עכשיו אנחנו מסבירים, שהתוספות בעבודה זרה קודם אומרים, בשתי סוגי מקומות. יש מקומות שזה ניתן במתנה לאברהם אבינו. אם זה ניתן במתנה לאברהם אבינו, אז יש מצווה של כיבוש הארץ. כשיש מצווה של כיבוש הארץ, אז לא צריכים שום דבר מיוחד כדי שנחשב כיבוש רבים. למה? בגלל שיש מצווה של כיבוש הארץ, אז אפילו יחיד שכובש את זה, זה מייס המצווה של כיבוש הארץ. אם זה מייס המצווה של כיבוש הארץ, אז אפילו מי יחיד עושה את זה, אז זה מתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. ולא צריכים שום דבר אחר. זה מה שצריך בעבודה זרה אומרים. אבל אם זה בחוץ, נגיד מצרים, רוצים לכבוש את מצרים, שם יש דין של כיבוש רבים, אנחנו לא נאמר, אפילו אחד כובש זה נחשב כיבוש רבים. זה מה שהקשיבה. לא שייך לומר דבר כזה. אחד כובש. אבל אם זה מייס המצווה של כיבוש הארץ, אז מה פתאום שנאמר שהכיבוש הזה יתייחס לעם ישראל כולו? ברור ששם יש נתונים מסוימים. מה הם הנתונים? צריכים 60 ריבוי, צריכים שיהיה על פי בזמן גדול, וכנראה שגם צריכים שיהיה על פי ותומים. וזה מה שגם הרמב"ן ובינו בחיי אומרים. כל אחד יש לו את השיטה שלו, איזה נתונים צריכים. וחיי מדגיש רק לעניין של 60 ריבוי. יכול להיות שצריכים גם ותום, הוא לא מדגיש שצריכים הוא לא מדגיש שזה יהיה על פי, הוא לא מדגיש שזה צריך להיות שזה צריך להיות על פי בזמן גדול, הוא לא מדגיש את זה. זה אנחנו לא יודעים, הוא רק מדגיש את העניין של 60 ריבוי. הרמב"ן מדגיש את העניין, ככה אנחנו מסבירים את הרמב"ן, שאם זה חוץ לארץ ממש, צריכים שזה יהיה על פי בזמן גדול, וצריכים שזה יהיה על פי שזה יהיה על פי רום ותומים. אבל זה לא הסיבה למה סוריה לא התקדש. הסיבה היא בגלל שהוא כבש את סוריה כל מה שכבש כאן בגבולותיה. איך זה משתלב ביחד? זה ביחד. שאם, בגלל שסוריה זה לא בתוך הגבולות, בתוך פרשת מסע, שהחזיקו בו למצרים, זה לא בתוך הגבולות שנתנו במתנה לאברהם אבינו. אז זה לא בדרגה ראשונה במצווה של כיבוש הארץ. אז כל זמן שדוד לא כבש כל ארץ ישראל לגבולותיה, כל ארץ כאן לגבולותיה, אז לא היה מצווה לכבוש את סוריה. אבל אם דוד המלך היה כובש כל ארץ ישראל קודם, כל ארץ כאן לגבולותיה קודם, הוא יכבש את ירושלים, רק אחר כך הוא יכבש את סוריה, אז הפשט בתוספות הוא שאז היה מספיק אפילו כיבוש שאדם אחד יחיד. למה? עכשיו, אבל זה חוץ לארץ מה שייך. התירוץ לא, בגלל שאם הוא יכבש כל ארץ כנען לגבולותיה קודם, אם הוא יכבש כל ארץ כנען לגבולה קודם, אז כבר היה מצווה של כיבוש סוריה. כי כיבוש סוריה שייך למקומות שהבטחו לאברהם אבינו. זה לא בדרגה ראשונה של מצוות כיבוש ארץ ישראל. זה דרגה שנייה של מצווה של כיבוש ארץ ישראל. אבל אם הוא יכבש כל ארץ כנען לגבולותיה קודם, אז כבר הגענו לדרגה שנייה. אז היה מעשה של כיבוש הארץ, היה מעשה מצווה של כיבוש הארץ, היה מעשה מצווה של כיבוש הארץ. ומכיוון שהיה מעשה מצווה של כיבוש הארץ, מכיוון שהיה מעשה מצווה, מכיוון שהיה מעשה מצווה של כיבוש הארץ, אז אפילו אחד כובש, אבל זה מצווה של כיבוש הארץ, זה מצווה של כיבוש הארץ, אז זה מתייחס לעם ישראל כולו כחטיבה אחת. זה מה שעושים, זה מתייחס את הקושה.
זאת אומרת, זה מה שחסר, הסתכלתי בהרבה שיעורים פה, אף אחד לא הסביר את זה, אבל אני חושב, מה שאבא שלי אמר, זה ממש פירוש למיתוי של התוספות, שאם הוא היה כובש קודש קודם, אז התוספות אומרים שאז אפילו יחיד היה כובש את סוריה, זה מקדש, איך יכול להיות דבר כזה? ואז זה כיבוש רב, כובש את מצרים, זה עכשיו כיבוש רב, כאשר אחד כבש את מצרים, איך יכול להיות דבר כזה? אז הוא אומר, לא אומר את זה על מצרים, הוא אומר את זה על סוריה. כאשר סוריה, אם דוד היה כובש כל ארץ ישראל קודם, אם דוד היה כובש כל ארץ ישראל קודם, אז היה מצווה של כיבוש הארץ על סוריה. אז כשדוד היה כובש את סוריה, זה היה מעשה מצווה של כיבוש הארץ. אם זה מעשה כיבוש, אפילו אחד כובש. זה מתייחס על ישראל כולי. רק דוד המלך לא כובש ארץ כנען קודם. אז לכן, בסוריה, כשאת סוריה לא היה מצווה של כיבוש הארץ. סוריה זה לא בדרגה ראשונה של מצוות כיבוש ארץ ישראל. זה רק בדרגה שנייה של מצוות כיבוש ארץ ישראל. אז מכיוון שזה רק בדרגה שנייה, אז כל זמן שלא כבש ארץ כנען אז הוא עוד לא, אז בסוריה עדיין אין מצווה של כיבוש הארץ. אם אין מצווה של כיבוש הארץ, אז עדיין כמו חוץ לארץ. אז זה כמו מצרים, לגבי הדין של כיבוש הארץ, כרגע זה כמו מצרים. אז אם אחד כובש, זה לא מספיק, מה צריכים? צריכים 60 ריבוי, צריכים על פי בזן הגודל, צריכים רוב ותומים. זה מה שבן החיים אומר. בן החיים אומר שהוא 60 ריבוי. אבל הוא אומר שהסיבה היא בגלל שהוא לא כובש כארץ כנען קודם. אז תרצו, אם הוא היה כובש כארץ כנען קודם, אז היה מצווה של כיבוש הארץ. אז הוא היה, ואז לא צריכים 60 ריבוי. בגלל שזה נחשב כמו ארץ ישראל, יש מצווה של כיבוש הארץ. אבל מכיוון שהוא לא כבש ארץ כנען קודם, אז אין מצווה של כיבוש הארץ על סוריה. היא לא דרגה ראשונה במצווה כיבוש הארץ, היא רק בדרגה שנייה במצווה כיבוש הארץ. אז מכיוון שלא היה קיום המצווה, אז ודאי זה כיבוש הארץ, מה זה כיבוש הארץ? לא היה 60 ריבוי. הרמב"ן מדגיש מפני שגם לא שאל ברתומים ולא נמלך בסנהדרין, זאת אומרת, הוא צריך להתייעץ. הוא צריך להתייעץ בסנהדרין, וברור גם מעל כל זה, שהוא גם עשה שלא כדין, עשה שלא ברשות. אז ודאי זה לא יכול להתייחס עם ישראל כולו. לא 60 ריבוי, אז זה כיבוש יחיד, לא 60 ריבוי, וגם לא נמלך, לא שאל ברתומים ולא נמלך בסנהדרין, ולא נמלך בסנהדרין. אז לכן זה לא יכול להתייחס לעם ישראל כולו, אבל מעל לכולם, מכיוון שזה שלא ברשות, זה יהיה אסור, אז ודאי זה לא יכול להתייחס לעם ישראל כולו. אבל אם הוא היה כובש את ארץ כנען קודם, אז סוריה נחשב כמו שנחשב ארץ ישראל. זה לא היה ממש ארץ ישראל, אבל כמו שארץ ישראל יש מצווה של כיבוש הארץ, ואז אפילו אחד כובש זה נחשב כיבוש רב. אז גם בסוריה היה אז מצווה של כיבוש הארץ על סוריה. היה מצווה של כיבוש הארץ אז על סוריה. ואז אפילו אחד כובש את סוריה, אז זה כיבוש היה מתייחס, עם ישראל כל כך חדיבה אחת, ולכן זה היה מתקדש, בקדוש ארץ ישראל. זה הפירוש בתוספות. מה שחשוב לנו בתוספות, הלכה למעשה הוא שיש חידוש בתוספות. שהתוספות אומרים שאם יש מקום שהוא ארץ ישראל, אז אפילו אם אחד כובש, זה נחשב כיבוש רב. זאת אומרת, זה נגד השיטה של רמב"ם. הרמב"ם אומר מפורש. אני קורא עוד פעם רמב"ם פרק א' הלכות תשומת הלכת בייז. ארץ ישראל אמורה בכל מקום, היא בארצה שכבש מלך ישראל, או נביא מידת רוב ישראל, וזהו נקרא כיבוש רבים. אבל יוחד מישראל ומשפחה שבט שהולכו וכבשו מעצם מקום, זאת אומרת, זה לא עדי מלך או נביא ולא מידת רוב ישראל. אפילו מן הארץ שניתנה לאברהם, אינו נקרא ארץ ישראל, כדי שנקרא המצוות. אפילו במקום שניתן לאברהם אבינו. אם זה לא על ידי נתונים אלו, מלך או נביא, מידת רוב ישראל, מידת בזן הגודל, רמב"ם הלכות מלכים אומר, מידת בזן הגודל, אז זה ארץ ישראל, ברור שזה ארץ ישראל. ויש מצווה של כיבוש הארץ, הייתי אומר יותר מזה, אבל יש מתכוון. זה גם אפילו, יכול להיות שזה אפילו נחשב במלחמת מצווה. במלחמת מצווה לא צריכים שום דבר, לא צריכים מידת בזן הגודל, לא צריכים רוב ותומים. כך אומר הרמב"ם
הרמב"ם בפרק איך מזוכם, שמלחמת מצווה לא צריכים עד אז באזן הגודל, אז לא צריכים שום דבר במלחמת מצווה. שום דבר, אבל בכל זאת, זה לא מקדש בקדושת ארץ ישראל. זאת אומרת, זה מצווה של קיבוץ ארץ, אפילו מלחמת מצווה. אז מה הבעיה לומר שזה מתייחס לעם ישראל כולו? אבל הרמב"ם אומר שזה דין מסוים לגבי כיבוש, שמקדש את ארץ ישראל, תשומת המעשה, זה דין של ירושת ישראל. על ידי מעשה כיבוש, זה צריך להיות מעשה כיבוש, שזה על ידי מלך או נביא, מידס באזן הגודל, על פי באזן הגודל, או מידס רוב ישראל. זה השיטה של הרמב"ם. כשהשאלה היא, הלכה למעשה, זה שאלה של דרגה של חיוב של תשומת המעשה, מקומות שנתנו במתנה לאברהם אבינו, והחזיקו בו למצרים, אבל לא החזיקו בו אל בבל, אז הדין הוא שאין בזה קדושת ארץ ישראל מדאורייתא. זה חייב בתשומת המעשה רק מג'בנן. יש שיטה אחרת של רמב"ם בכל ארץ ישראל זה ג'בנן, אבל זו סיבה אחרת, אנחנו לא מדברים על זה עכשיו. מקומות שיש הבדל בין, בשביל יש הבדל בין מקומות שהחזיקו בו לבבל למקום שלא החזיקו בבבל. במקום שהחזיקו לבבל לגבי שביעס, ההלכה היא, לא רק יש איסור עבודה בארץ, יש גם איסור ספיחים. במקומות שהחזיקו למצרים ולא החזיקו בו לבבל, אין בהם איסור ספיחים, ככה כתוב ברמב"ם, אין בזה איסור ספיחים. יש רק איסור עבודה, אבל אין איסור ספיחים. יש קדושה בפרס, יש קדושה שפיעס בפרס. אבל אין בזה איסור של ספיחים. אז השאלה היא, מקומות אלו, הגמרא אומרת שהם לא התקדשו בזמן עזרא, בזמן בית שני, הם לא התקדשו. עכשיו הצבא כבש את הכל, זאת אומרת, הרבה ממקומות אלו. הצבא כבש אותם, בית שאן. בית שאן זה מקום שלא החזיק בו לבבל, כך אומרת הגמרא בחולין. אבל הצבא כבש את הכל. אז הצבא כבש את הכל. האם על ידי כיבוש של הצבא, אנחנו נאמר שזה קדש בקדושת ארץ ישראל, ויש בזה בקדושת ארץ ישראל מדאורייתא, אבל אני חושב, יש אותו שאלה לגבי רמת הגולן. רמת הגולן זה עבר הירדן. עבר הירדן, הפשטה של הרמב"ם היא כמו הרייבד, שלא החזיקו לבבל עבר הירדן. כאשר הרמב"ם אומר שעבר הירדן, קודם ספיר שלו זה רק מג'בנן. הוא אומר שזה כמה מקומות שהחזיקו בו למצרים ולא החזיקו בו לבבל, כך אומר הרמב"ם. אז לא החזיקו לבבל. רמת הגולן זה עבר ירדן, זה חצי שבט המנשה. אז זה חצי, אבל הצבא כבש את זה, במלחמת ששת ימים. אז הצבא כבש את זה, האם זה קדש בקדושת דאורייתא לעניין תשומת המעשה? הפשטות שלפי הרמב"ם לא, לפי הרמב"ם, כדי כיבוש עם צריכים כיבוש על ידי מלך. כיבוש על ידי מלך. וצריך להיות או על פי באזן גודל, או מידס רוב ישראל. אז יש פוסקים שלנו לומר שזה כן מקדש, גם לפי הרמב"ם. אני לא ראיתי את זה בספרים, ראיתי שמצטטים אותם, אומרים שהציץ אליעזר אמר את זה. ציץ אליעזר אמר, אין מלך, הוא ציטט את רב קוק, רב קוק אמר שמלכות ישראל זה יכול להיות תחליף למלך בדין זה. אז הוא אומר שזה לא בעיה. אבל צריך להיות על דעת רוב ישראל, או על פי באזן גודל. הרמב"ם אומר בהלכות תשומס, על פי דעת רוב ישראל. הרמב"ם אומר על פי באזן גודל, כנראה אחד יכול להיות תחליף לשני. זאת אומרת, עיקר ההלכה היא על דעת רוב ישראל. על פי באזן גודל זה נחשב מדעת רוב ישראל. באזן גודל, חוץ מזה שהם עמודי הרוע, הם גם נציגים של עם ישראל כולו. הם נציגים של עם ישראל כולו, אז עכשיו מדעת רוב ישראל. אז הם אומרים שזה רוב ישראל שהיו בארץ, היו בעד המלחמה, בעד שיכבשו, אז זה נחשב מדעת רוב ישראל. בסדר, הם מדברים אם זה נחשב את כיבוש, אבל הרבה פה אני ראיתי שמצטט ציץ אליעזר מהרב ישראלי, אומרים גם על שלמה זלמן אוירבך, אני לא בדקתי
אם הוא אומר את זה לכל הפרטים שמביאים פה, רק השם זרח אומר שצריכים כוונה לקדש, זה נתונים אחרים, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על דין של כיבוש רבים, אם זה כיבוש רבים. אם זה כיבוש רבים, אני חושב שזה מקדש, אבל בסדר, יש להם בעיות אחרות שלמשל, הרב סדר אומר, בגלל שכבשו את זה לא ליישב. זה חישובים אחרים. אני מדבר עכשיו על הגדרות של הרמב"ם, הגדרות של הרמב"ם ורש"י והתוספות. אז הם אומרים שזה מידת רוב ישראל. אז קודם כל, אפשר להסתפק בזה, אפשר להסתפק. שמלך ישראל לא נחשב במקום מלך. התורה הזאת צריך מלך הוא נביא. מרמה שאפילו שופט לו, אפילו שופט לו. הסמ"ג אומר שופט. הרמב"ם לא אומר שופט. אז אולי לא נאמר שמלכות ישראל, ממשלת ישראל, זה נחשב כמו מלך. בסדר, יש מחול בזה, יש רבים שסוברים כן, יש רבים שסוברים לא. אבל יש גם בעיה שצריך להיות או מידת רוב ישראל, או על פי בז נגדו. אז הם אומרים שזה מידת רוב ישראל, בגלל שרוב היישוב ודאי היה בעד המלחמה, בעד הכיבוש. אבל אפשר לומר שלא, אפשר לומר שמידת רוב ישראל זה לא רק רוב ישראל, הגרים בארץ ישראל. זה צריך רוב ישראל, הגרים בכל העולם. וזה אנחנו לא יודעים אם זה היה מידת רוב ישראל של כל היהודים הנמצאים בעולם. וזה יכול להיות שהם סוברים מידת רוב ישראל, אלו שהגרים בארץ ישראל. לגבי דין פרשן דבר של ציבור, שיש הלם מעיני של הכל, שהכל חטא. הם צריכים להביא פער, על פי הרז בסן הגודל, אז מתחשבים רק, צריכים רוב הציבור בארץ ישראל. אבל שם זה דין של כל זה רק בארץ ישראל. אבל עם ישראל, אפשר לומר, זה לא רק אלא בארץ ישראל, זה כולל גם אלא בחוץ לארץ. אבל יש גם סיבה אחרת למה אפשר לפקפק בזה, לפי הרמב"ם. בגלל שיכולים לומר שגם לפי הרמב"ם צריכים על פי אורים ותומים. הרמב"ם אמנם לא מזכיר את זה, הוא לא מזכיר אורים ותומים, אבל מעניין, אפילו עניין דין מלחמת רשוס, בחוץ מלחם, הרמב"ם לא מזכיר. הרמב"ם לא מזכיר אורים ותומים, אבל הרמב"ם ספר המצווה כן מזכיר את זה. הרמב"ם ספר המצווה בסוף השורשים אומר, הוא אומר שיש מצוות שלא צריך לומר שהם לא נוהגים היום. הוא אומר, וידוע שהמלחמס וכיבוש הרוצס לא יעל במלך ובעצס סנהדרי גדולה וכהן גדול, כמו שנאמר לפני עזרא הכהן יעמוד. אז הוא אומר מפורש שכל הדינים של מלחמה צריכים בזן, צריכים גם אורים ותומים. זאת אומרת, הוא מדבר במלחמת רשוס. אז הוא אומר במלחמת רשוס, הוא אומר, צריכים על פי בזן הגדול, צריכים מלך, וצריכים אורים ותומים. אז כנראה שגם בדין של כיבוש רב מרמב"ם, משמע, הוא אומר שכל דין של כיבוש, בזמן הזה אין מה לדבר עליהם. אז מה שאומר הרמב"ם, שפשטו, שגם בדין של כיבוש רב, אז צריכים, גם בדין של כיבוש רב, והרמב"ם סובר כיבוש רב חלף, דין של כיבוש רב, שצריכים את זה, את כל הנתונים האלו, זה חל אפילו במקומות שניתנו מתנה אברהם אבינו, בסדר, זה לא מלחמת רשות, אבל הרמב"ם משמע שכל הדינים של כיבוש זה צריך להיות רק, שכל הדינים של כיבוש זה צריך להיות רק על פי אורים ותומים. אבל אפשר לדחות את זה, אפשר לומר שהרמב"ם אומר את זה רק לגבי מלחמת רשות, לא לגבי מלחמת מצווה. רק אחר כך יש נוסח שהרמב"ם זה גם במלחמת מצווה, וזה לא נוסח שלנו בספר המצוות. אז אי אפשר לדחות מה שהם אומרים, בגלל שזה צריך להיות על פי אורים ותומים. כאשר הרמב"ם מדבר שם על מלחמת רשות, לא מלחמת מצווה. יש גרסה אחרת שמדבר גם על מלחמת מצווה, שגם מלחמת מצווה צריכים אורים ותומים. אבל לפי הגרסה שלנו לא צריך לומר את זה, וידוע שהמלחמס וכיבוש הרוצס לא יעל במלך ובעצה סנהדרי גדולה וכהן גדול, אז יכול להיות שהוא לא מתכוון למלחמת מצווה,
אז אם אנחנו נאמר, בכלל לא צריכים אורים ותומים, אז שגם לקיבוש, אז אומר, גם לקיבוש רבים לא צריכים אורים ותומים, לא צריכים אורים ותומים. צריכים, מלך כן צריכים, זה הרמב"ם אומר מפורש, אף שזה מלחמת צבצה, הוא אומר שצריכים מלך, צריכים מדינת ישראל, אבל לא אומר שצריכים אורים ותומים. אני רק רוצה להדגיש, זה שהרמב"ם לא מזכיר אורים ותומים לגבי קיבוש רבים, לכל פחות לגבי מלחמת הרשות, לא לגבי ארץ כנען, ארץ ישראל עצמה שניתן מתנות אברהם אבינו, רק לא החזיקו בזה עלי בבל. רק לא החזיקו עלי בבל. אז הרמב"ם בעירה חזקה לא מזכיר אורים ותומים, בכלל שלא צריכים אורים ותומים, אבל זה לא נכון. יש הרבה שרוצים להשפיע, לא צריכים אורים ותומים. אברהם יוסף בסוף אומר פרש לא צריכים אורים ותומים. אז יש שרוצים לומר שלא צריכים אורים ותומים, הם אומרים, הם מאוד דוחקים בלשון הרמב"ם שמה, בספר המצוות. מאוד דוחקים, אז אי אפשר לומר את זה, אנחנו נבוא להסביר את זה. אז אין לכם נמי, עיקר הטענה נגד מה שהם אומרים, לפי הרמב"ם, הם אומרים שלפי הרמב"ם, הכיבוש של הצבא, זה מה שכיבוש רמב"ם, הם אומרים שממשלת ישראל זה מלכות ישראל, וזה נחשב, זה תחליף למלך, והם אומרים, מידת רוב ישראל, מספיק רוב ישראל שבארץ ישראל, זה מה שהם אומרים. אבל דבר אחד, זה לפי הרמב"ם, אז אפשר להסתפק בזה. לפי התוספות, בוודאי זה נחשב קיבוש רבים. כאשר זה מקום, זה ארץ ישראל, התוספות מפורש. מקום שארץ ישראל, פירושו, ניתן מתנה לאברהם אבינו. ויש מצווה של קיבוש ארץ, התוספות אומרים מפורש, אפילו אחד שכובש, זה נחשב קיבוש רבים. התוספות אומרים זה מפורש. מה שאנחנו מסבירים, שהתוספות אומרים את זה רק לגבי ארץ ישראל, לא לגבי חוץ לארץ, זה ברור, לא לגבי חוץ לארץ, זאת אומרת, לא כמו שרב נחום ורב אשר רצו לומר, זאת אומרת, שאין לתוספות כל הדין הזה של קיבוש יחיד מול קיבוש רבים. זה מפורש בתוספות שיש דין כזה, בחוץ לארץ אין, רק בארץ ישראל אין את הדין הזה, אפילו יחיד כובש זה נחשב קיבוש רבים. סוריה זה תלוי. אם בסוריה, מכיוון שדוד כבש את סוריה, הוא עוד לא כבש את ארץ כנען וקנעתיה, אז זה כמו חוץ לארץ, אז אין מצווה של כיבוש הארץ. אז לכן צריכים את כל הנתונים לכיבוש רבים, שיש מיבוי, על פי בית הגוזל, על פי אורים ותומים. אבל אם כובשים כל ארץ ישראל קודם, אז בסוריה אין את כל זה. אני חושב שגם אי אפשר להזכיר בנוגע למקומות שכבשו בארץ ישראל, שאולי לא כבשו כל ארץ כנען לגבולה קודם משתי סיבות. קודם כל, הסיבה, תוז אומרים את זה רק בגלל שזה לא ברשות. אבל כל מלחמה שאנחנו עושים היה מלחמת הגנה. אם זה מלחמת הגנה, אתה לא יכול לומר שזה לא ברשות. אז לכן הייתי אומר, כשאנחנו במקום שניתן מתנה לאברהם אבינו, זאת אומרת, בנוגע לרמת הגולן, אתה יכול לומר את זה בגלל שלפי הרמב"ן, לפי התוספות לא. כשאנחנו מדברים על מקומות שניתן מתנה לאברהם אבינו, אז שם אין שום סדר עדיפויות. אין שם סדר עדיפויות. אז לפי הרמב"ם אפשר להסתפק, לפי התוספות אין מה להסתפק. לפי התוספות, אם זה ניתן מתנה לאבינו, אז יש מייס המצווה של כיבוש הארץ. אם יש מייס המצווה של כיבוש הארץ, אז אפילו מאחד כובש, זה לא על ידי מלך. התוספות לא מזכיר מלך, זה לא על פי בית הגדול, זה לא על ידי אורים ותומים, זה לא בשישים ריבוי, התוספות אומרים, זה נחשב לכיבוש רבים. זה נחשב. אז לא צריך להיות שם שום בעיה. אנחנו לא צריכים להכניס לנושא האם כבר כבשו כל ארץ קודם, בגלל שזה גוף ארץ ישראל. זה גוף ארץ ישראל. אם זה מקומות כמו רמת הגן, זה ארץ ישראל. זה נכבש על פי הדיבור ביד משה, זה ארץ ישראל ממש. יש מצווה שישב ארץ ישראל ברמת הגולן. זה לא נחשב כמו חוץ לארץ. אז יש מצווה של כיבוש הארץ. אז בוודאי לפי התוספות, אפשר להסתפק לפי התוספות, אין מה להסתפק. בוודאי הכיבוש קידש
הכיבוש קידש של רמת הגולן בקדושת דאורייתא של ארץ ישראל. ברור שזה קידש את זה בקדושת דאורייתא. זה בנוגע למקומות, לפי הרמב"ם אפשר להסתפק. כן, אבל מה בנוגע למקומות שהם לא ניתנו מתנות אברהם אבינו? זה אפשר להסתפק, השאלה זה על הנגב, אם זה ניתן מתנות אברהם אבינו. זה לא ניתן מתנות אבינו. האם הכיבוש של צה"ל יכול לכבוש את זה? זאת אומרת, מקומות כמו אילת, זה השאלה. אז הפוסקים נחלקו בזה. אם הכיבוש של צה"ל יכול לקדש את אילת. יש אומרים שאילת זה חוץ לארץ, יש אומרים שלא, הכיבוש של הצבא זה קידש את אילת. כאשר הם סבורים שאילת לא החזיקו למצרים, זה לא ניתן במתנות אבינו. אבל יש צד לומר, אנחנו רואים בתוספות, שאפילו מקומות כמו הנגב, אפילו נאמר שלא החזיקו למצרים. זו השאלה, בגלל שבפרשת מסעי כתוב נחל מצרים, נחל מצרים. השאלה זה מה זה נחל מצרים? נחל מצרים זה חלק מהנילוס, זה שלוחה של הנילוס, או זה אל הריש. אם זה אל הריש, אז אילת והנגב זה חלק גדול מהנגב, זה לא נחשב. זה לא שם מקום שסגור את מצרים. אם זה הנילוס, אז כל סיני וכל הנגב נחשב מקום שניתן לאבינו. אבל נגיד שזה לא נחשב מקום שניתן לאבינו. אבל עדיין נחשב מקום שהובטח לאברהם אבינו. אז השאלה היא, לפי הרמב"ם, אני עדיין נאמר, אפשר להסתפק, האם זה כיבוש רב? יש אלו שרוצים להחשיב את כיבוש רב, כמו ציץ אליעזר. הוא אומר שממשלת ישראל זה מלכות ישראל, זה כמו מלך. דעת רוב ישראל, הוא אומר שצריכים רק הדעת של רוב ישראל הגרים בארץ ישראל. זה מה שציץ אליעזר, אנחנו מסתפקים לזה. למה זה לא כל כך ברור? וזה מה שציץ אליעזר אומר. אבל מה מנוגע מקומות כמו אילת? אז נגיד שזה לא ניתן למתנות אברהם אבינו. אבל אנחנו סבורים שזה כן בתוך הגבולות שהובטח לאברהם אבינו. אם זה בתוך הגבול שהובטח לאברהם, לפי התוספות, אנחנו יכולים לומר שהכיבוש של הצבא כן קידש את זה. שהכיבוש של הצבא כן קידש את זה. למה? בגלל שיש בזה מצווה של כיבוש הארץ. רק אתה יכול לומר, יש בזה מצווה של כיבוש הארץ, אבל כשכבשו את הנגב, עוד לא כבשו כל ארץ כנען לגבולותיה. כשאני מדבר על מקום שניתן מתנות אברהם אבינו והחזיקו למצרים, אי אפשר לדבר שעוד לא ארץ כנען לגבולותיה, זה חלק מארץ כנען לגבולותיה. אבל אם אנחנו אומרים שזה לא חלק מארץ כנען לגבולותיה, זה רק הובטח לאברהם אבינו, אז האם הכיבוש של הצבא יקדש את הנגב, חלק זה מהנגב, ואת אילת, החלק הדרומי של הנגב. האם זה יקדש אותו וגם אילת? כנראה המקומות האחרים, הצפון של הנגב, זה כן נחשב, החזיקו בו עוד למצרים, ניתן מתנות אבינו. אבל החלק הדרומי ואילת, יש כאלה שאומרים שזה לא החזיקו למצרים, וזה לא ניתן מתנות אבינו. אבל זה כן הובטח לאברהם אבינו. אז אולי הכיבוש יכול לקדש את זה, רק אתה יכול לומר, וכבשו את אילת וכבשו את חלק הדרומי של הנגב, עוד לא כבשו כל ארץ ישראל, אפילו ירושלים עוד לא נכבש עדיין. אז אפשר לומר שני דברים. אפשר לומר, קודם כל אפשר לומר שהסיום התוספתי בגלל שזה יש שלא ברשות, אז לכן לא היה מצווה של כיבוש הארץ. אבל שם היה מלחמת הגנה, אז ודאי היה ברשות. אם זה ברשות, אז אנחנו אומרים שיש בזה מצווה של כיבוש הארץ. אבל יש עוד דבר, רב חיים אמר שכל הדין שצריכים לכבוש כל ארץ כנען לגבולה קודם, זה שייך רק הבית ראשון. שצריכים לרשת מקומות של זין עמים, של 7 עמים. אז ההלכה שאי אפשר לכבוש ולקדש מקומות אחרים, קודם חושבים את כל ארץ זין עמים.
אבל בזמן בית שני כבר, וגם בזמננו זה כבר לא זין עממים. עם ישראל כבר כבש את כל זין עממים, בזמן בית ראשון, בזמן דוד המלך כבר כבשו את הכל. אז כבר עכשיו, כבר אין את הדין שצריכים לבוש כל ישראל קודם, אז גם המקומות שלא ניתנו מאברהם אבינו, רק הובטח לאברהם אבינו, גם על זה חל המצווה של כיבוש הארץ. אז זאת אומרת, אז במקומות שניתן לאברהם אבינו, יכול להיות שזה תלוי במחלוקת בין הרמב"ם והתוספות. והטור אומרים מפורש כמו התוספות, הטור אומרים שאם יש מקום שזה בידי ישראל, עיר בארץ ישראל, בזמן הזה, שהטור נמצא בספר הלכות ארץ ישראל שמיוחס לטור, שיש מקום שזה בידי יהודים ואף אחד לא יכול לקחת את זה מהם, זאת אומרת, הכוונה היא שכבשו את זה ואף אחד לא יכול לקחת את זה מהם. הוא אומר, יש בזה קדושה דאורייתא וזה חי בתשובה סומסת דאורייתא. כך כתוב בספר הלכות ארץ ישראל, זה על פי השיטה של התוספות. אין שם שום דינים שצריכים 60 ריבוי, צריכים רבותים, אין שם שום דין, למה בגלל שזה ארץ ישראל. אם זה ארץ ישראל עצמי, אם זה ארץ ישראל עצמי, אז בוודאי לא צריכים את כל הנתונים האלו. אבל אני רוצה לומר סברה אחרת, למה? בגלל שכתוב בגמרא שיש הרבה מקומות שלא החזיקו בו למצרים, שהחזיקו בו למצרים ולא החזיקו לבבל, והניחם עזרא כדי שיסמוך עלי עניים בשביעס, שבשביעס שיהיה להם מעשר עני. עזרא הניח אותם שלא יקדשו בתשומה סומסת. אם יש איסור עבודה בשביעס, אז זה מחלוקת ראשונים. אבל בגמרא כתוב הניחם עזרא כדי שיסמכו עליהם עניים בשביעס. אז לכן משל לא מבין. מה זה הניחם עזרא? מעט מאוד אנשים עלו עם עזרא. אז אם היו מקומות שלא הוחזרו לבבל, זה לא בגלל שהניחם עזרא בכוונה מיוחדת. הפירוש הוא בגלל שאנשים לא ישבו שם, לא היה מספיק אנשים. אנשים ישבו רק במקומות מסוימים. אז איך אפשר לומר, הניחם עזרא שהיה בכוונה של עזרא ככה? אז רב חיים אמר שעזרא עשה תנאי, היה בכוח שלו לעשות את זה, היה בכוח שלו לעשות את התנאי הזה, שמקומות האלו אפילו יחזיקו בהם אחר כך, הם לא יתקדשו בקדושת ארץ ישראל. וכנראה היה לעזרא כוח לעשות את זה בגלל שהוא היה אחראי, הוא היה ממונה על כיבוש ארץ ישראל בזמנו. אז הוא עשה תנאי, הוא עשה תנאי שמקומות מסוימים שלא הוחזרו בבל, שהם לא יתקדשו. אז יכול להיות, הוא עשה תנאי שלא יתקדשו, אז לא רק שלא יתקדשו על ידי חזקה. אז אני לא בטוח בזה, אבל יכול להיות שהתנאי כלל שגם לא יתקדשו על ידי כיבוש, שגם על ידי כיבוש לא יתקדשו. והרי בזמן החשבונים חשבו הרבה חלקים של ארץ ישראל. הרבה יותר ממה שהיה בזמן בית ראשון. אז אולי צריך לקדש על הכיבוש של החשבונאים. אנחנו לא יודעים, אולי כן, אבל אחר כך הכיבוש הזה, ואחר כך הכיבוש הזה בטל. אבל יכול להיות שהם לא יתקדשו, זה חלק מהתנאי של עזרא, שמקומות אלו לא יתקדשו כדי שיסמוך עליהם בשביעס. אז אם הוא עשה תנאי כזה, אז אולי אנחנו, אז אומר שהתוספות אומרים, זה לא שייך בזמן הזה, אבל הטור בספר הלכות ארץ ישראל אומר שזה כן שייך בזמן הזה. אז כנראה שזה לא כמו שאני אומר. אני רק שואל, התוספות לא מדברים על בזמן הזה. הטור מדבר על בזמן הזה. התוספות לא מדברים על בזמן. השאלה אולי בנוגע לזמן הזה יש את התנאי של עזרא שמקומות אלו לא יתקדשו. אם זה מקומות שלא יחזיקו מלא, אפשר לומר ככה. רק בטור בהלכות ארץ ישראל כתוב לא ככה. אבל יש סברה לומר שכן, כל הזמן אומרים מחמד השיטה של הרמב"ם, אני אומר, אפילו לפי השיטה של התוספות אפשר לומר, בזמננו זה לא יתקדש, בגלל שעזרא של תנאי, שמקומות אלו שהחזיקו על מצרים ולא החזיקו על בבל, שלא יתקדשו. למה? כדי שיסמוך עליהם לשביעס, אז יכול להיות מחמד תנאי זה, גם כיבוש חשבונאים לא קידש אותם, וגם הכיבוש של הצבא לא קידש אותם. רק אנחנו, אפילו נאמר כן, אנחנו לא יודעים
מה התנאי הזה חל? לא יודעים אם התנאי הזה הוא עשה גם על עבר ירדן. יכול הוא עשה את התנאי הזה רק על עבר ירדן מערבה, שארץ זבת חלבה, שזה ממש ארץ הנבחרת. הוא עשה את התנאי הזה. אנחנו לא יודעים אם הוא עשה את התנאי הזה על עבר ירדן, אבל אולי כן. רב חיים אמר, על סוריה הוא לא עשה את התנאי הזה. וזה סוריה זה משהו אחר. סוריה זה לא דבר כמו עבר ירדן. עבר ירדן זה נכבש על פי הדיבור ביד מוישה. הרמב"ן אומר שעבר ירדן זה ניתן מתנה אברהם אבינו, וזה גם נכבש על פי הדיבור על ידי מוישה. רב חיים אמר שסוריה התנאי שעזר לא חל. נבוא בעזרת השם בשיר הבא לדבר על סוריה, אז אני אסביר איך זה נכנס לסוריה. אבל אני לא יודע, אולי התנאי כן חל על עבר ירדן, על סוריה לא, אולי עבר ירדן כן. עבר ירדן לפי הרמב"ן זה ניתן מתנה אברהם אבינו, בסדר, זה לא רזוב את חלב ודבש, אבל זה ניתן מתנה אברהם אבינו, אולי התנאי חל, אולי לא, אולי התנאי של עזרא, כמו שזה לא היה על סוריה. רואים שזה לא היה סוריה בגלל שסוריה התקדש, אמרנו קידוש התקדש בבית שני. אז צריכים לדבר על זה. רב חיים בחידוש הגר"ח מדבר על זה, אז רב חיים אומר שהחזיקו לבבל, אבל המציאות היא שבזמן עזרא לא החזיקו, רק בזמן החשמונים כבשו את סוריה, ואז היה יישוב בתוך סוריה. אבל איך יכול להיות יישוב בתוך סוריה אם לא החזיקו לבבל? אם לקבלו בזמן עזרא היה תנאי, אז רב חיים אמר, התנאי לא חל לסוריה. אני לא יודע איפה רב חיים אם התנאי חל לעבר ירדן, אבל דווקא מקומות בארץ ישראל היה תנאי, אז לפי זה אפילו התוספות אנחנו אומר שהכיבוש הצבא לא יכול לקדש את זה. רק שבספר חז"ל הטור כתוב מפורש שזה כן יכול לקדש את זה. בסדר, אני מאוד מקווה בלי נדר ביום שני בערב שיש שיעור. אם לא יהיה שיעור, אנחנו נרשום את זה בתוך האתר שלנו אחרי תשעה באב שלא יהיה שיעור. אני מאוד מקווה, אנחנו נמשיך בנושא של קידוש יוחד, קידוש רבים, סוריה ועבר ירדן. שיהיה לכם שבת שלום, שיהיה לכם צום קל, בעזרת השם.